שלום לכולם, ברוכים הבאים לסמינר מקוון בנושא Deep Learning עם MATLAB עבור ראייה ממוחשבת. אני רועי פן, אני מהנדס יישומים בחברת סיסטמטיקס, המפיצה של כלי MATWORKS בישראל. אני עובד בחברה מעל 13 שנה ומרכז בין היתר את תחומי עיבוד התמונה, ראייה ממוחשבת ובשנים האחרונות גם Deep Learning. בעל תואר שני בהנדסת חשמל מאוניברסיטת תל אביב, את התואר הראשון עשיתי בטכניון. אנחנו נדבר היום על איך לבצע Deep Learning עם MATLAB, עבור משימות מעולם הראייה הממוחשבת. אתם תראו שאפשר לעשות דברים מדהימים בתחום ה-Deep Learning עם MATLAB, ואני ארצה להתחיל את הסמינר הזה מיד עם דוגמה. אז אני רוצה להראות לכם את המשרד החדש שלי בתקופה הזו של תקופת הקורונה. ומה שאתם רואים כרגע זה גם בחלק העליון של המסך רשת Deep Learning שבעצם מנתחת מה היא רואה בתמונה. אז אפשר לראות קופי מג על כוס הקפה שלי, או window shade על התריס. הדבר הזה שכאן זה מנורת שולחן. בדרך כלל זה יודע להגיד שזה נייר טואלט, נייר טישו. נעשה משהו אחר. זה כמובן רמקולים. רמקול, הדבר הזה זו המקלדת, אפילו מקש הרווח, הוא יודע לזהות, וזה העכבר. אז ראיתם פה ממש בקצרה טעימה של יכולות ה-Deep Learning של MATLAB ובכלל של יכולות הדיפ לרנינג. בעצם עם המצלמה עברתי בין אובייקטים שונים בחדר ורשת נוירונים סיווגה את האובייקטים לקלאסים השונים ובעצם אמרה מה כל דבר שאנחנו מסתכלים עליו. עכשיו בואו ניקח צעד אחורה ונסביר טיפה מה זה Deep Learning לטובת מי שפחות מגיע מהתחום. אז Deep Learning זה סוג של Machine Learning שבו מבוצע חילוץ פיצ'רים בצורה אוטומטית. בעצם יש לנו כאן למידה מקצה אל קצה, וחילוץ אוטומטי של פיצ'רים ומשימות עבור כל מיני סוגים של מידע, זה יכול להיות תמונות, זה יכול להיות טקסט, אותות חד-מימדיים, אודיו, מערכים, מטריצות, ואני אסביר מה בדיוק הכוונה חילוץ אוטומטי של פיצ'רים. אז אם בעולם של Machine Learning, שבו אנחנו מנסים ללמד את המחשב מתוך דוגמאות, אנחנו נאלצים בעולם הזה לחלץ פיצ'רים בצורה ידנית, ב-Deep Learning כאמור זה מבוצע אוטומטית. עכשיו, מה זה אומר לחלץ פיצ'רים בצורה ידנית? נגיד שיש לי בעיה של הבחנה בין חתול ומכונית. אז בשיטות הקלאסיות של Machine Learning, מה שהייתי צריך לעשות, זה להחליט מה, בעצם לחשוב, מה מאפיין לי חתול ומה מאפיין לי מכונית בתמונה. אז למכונית יש צמיגים, יש לה לוחית רישוי, יש לה שמשה, לחתול יש זנב, רגליים, עיניים. אז אני כותב אלגוריתמים שיודעים לזהות לי עיניים, לזהות גלגלים, לזהות לוחית רישוי, לזהות זנב, ואז אני מפעיל אותם על תמונה חדשה, ואם האלגוריתמים שיודעים לזהות עיניים, זנב, רגליים, נותנים לי הרבה תוצאות חיוביות, אז כנראה שהתמונה הזאת היא תמונה של חתול, ואם הם מצביעים לי יותר על הכיוון של גלגלים, לוחית רישוי, שימשה, זה כנראה תמונה של, זו כנראה תמונה של מכונית. מה שעשינו פה היה בעצם חילוץ ידני של פיצ'רים, כי נאלצנו לחשוב מה מאפיין לי כל אחד מהקלאסים שיש לי בבעיה. בדיפ לרנינג לעומת זאת, אני לא צריך בכלל לחשוב מה מאפיין לי את הקלאסים השונים, את הקטגוריות השונות,
אני פשוט נותן הרבה הרבה תמונות למחשב, כמה שיותר, יותר טוב, והמחשב ישבור את הראש לבד ויחשוב מה מאפיין כל אחד מהקלאסים, ויבצע לנו גם את הסיווג. אז הוא גם יחלץ את הפיצ'רים וגם בעצם יבנה את המסווג. הכל ביחד. Deep Learning עושה את זה תוך שימוש בארכיטקטורה שנקראת Neural Network, רשת נוירונים, רשת עצבית, ובעצם אפשר לראות כאן דוגמה לארכיטקטורה אפשרית. הסוג הזה של הארכיטקטורות נקרא Convolutional Neural Network, או בקיצור CNN, ואנחנו רואים פה בעצם תמונה שנכנסת לרשת, שרשת מורכבת משכבות, ובכל שכבה מבוצעת איזושהי פעולה. זה יכול להיות, למשל, אפשר לראות כאן את שכבת הקונבולוציה, כאן מבוצעת קונבולוציה של התמונה עם איזשהו פילטר או כמה פילטרים. אחר כך מגיעה כאן שכבה שנקראת ReLU, Rectified Linear Unit, היא בעצם מאפסת לנו את המספרים השליליים שיש במטריצה. שכבת הפולינג, מה שהיא עושה זה דצימציה למידע שזורם, אז התחלנו כאן עם מטריצה בגודל מסוים, ואז אנחנו עוברים על בלוקים במטריצה הזאת, ונגיד מכל אזור של 5 על 5 אנחנו מוציאים את הערך המקסימלי, ואז אנחנו קופצים שני פיקסלים ימינה, וככה עד שאנחנו גומרים את השורה, ואז יורדים שני פיקסלים למטה נגיד, וככה אנחנו בעצם הופכים את התמונה שלנו, או את המטריצה שלנו, למטריצה יותר קטנה. שאפשר להבין שרק מהדוגמה של השכבה של הפולינג, שכל שכבה כזאת יש לה הרבה פרמטרים. אז אם זה למשל הפולינג, אז מה גודל האזור שעובר פולינג? זה יכול להיות 5 על 5, זה יכול להיות 3 על 3. מה הסטרייד, מה הקפיצה שאנחנו עושים בין מקום אחד שבו עשינו פולינג למקום השני, למקום הבא? אז בדוגמה השתמשתי במספר 2, כן? שני פיקסלים ימינה, שני פיקסלים למטה, כשאנחנו גומרים שורה. גם סוג הפולינג הוא משהו שאנחנו יכולים לשלוט עליו, זה לא חייב להיות מקס פולינג כמו שהדגמתי, אלא יכול להיות למשל חישוב של הערך הממוצע. אז יש הרבה פרמטרים שאנחנו צריכים להחליט עליהם, והרבה דברים שהרשת צריכה ללמוד. ובסופו של דבר, אנחנו מקבלים כאן, בסוף של הרשת, וקטור, שאורכו כמספר הקלאסים שיש לנו בבעיה. אז אם זו בעיה של כלב, של חתול עם מכונית, אז יצא כאן וקטור באורך של 2 על 1, ואם זו בעיה עם 1,000 קלאסים, אז יצא כאן וקטור באורך של 1,000. למה התחום הזה של Deep Learning כל כך פופולרי בשנים האחרונות? אז משנת 2010 יש תחרות של סיווג של מאגר התמונות שנקרא ImageNet, אפשר למצוא אותו בחיפוש קל ברשת. המאגר הזה מכיל מעל מיליון תמונות, יש מעל 1,000 קלאסים, מעל 1,000 תמונות מכל קלאס, ובכל שנה בעצם ציבור מתבקש להגיש את הפתרונות שלו לבעיית הסיווג של תמונות מתוך המאגר הזה. בשנת 2010, הקוד שניצח בתחרות הזאת, השיג אחוז שגיאה של כ-28%. עכשיו צריך להסביר מה זה אומר אחוז שגיאה של כ-28%. השגיאה היא בעצם מוגדרת כ-top 5 error. זאת אומרת, שאם ניתנה לכם תמונה של חתול ואמרתם שזה כלב, זה עדיין לא נחשב שגיאה. גם אם אמרתם שזה מכונית, הניחוש השני שלכם זה לא נחשב שגיאה. רק אם טעיתם בחמשת הניחושים הראשונים, רק אז זה נחשב שגיאה. אז כשאנחנו אומרים אחוז שגיאה של 28%, זה אומר שכמעט כל תמונה שלישית פוענחה לא נכון, גם אחרי 5 ניסיונות. שזה נורא והיום. אף אחד מאיתנו לא היה רוצה להיכנס לרכב אוטונומי שמקבל החלטות על סמך מערכת שבהסתברות של 28% טועה בחמשת הניחושים הראשונים שלה, כן, לגבי מה שיש בהמשך הכביש. אף אחד מאיתנו לא היה רוצה שמערכת אוטומטית של פענוח בדיקות רפואיות תפענח את הבדיקה שלו ותטעה בחמש הדיאגנוזות הראשונות שלה בהסתברות של 28%.
בשנת 2011 הושג שיפור קל בתוצאות, ואחוז השגיאה ירד ל-26%. ובשנת 2012, פעם ראשונה, ניצח בתחרות הזאת אלגוריתם מבוסס Deep Learning, רשת מאוד פופולרית שגם נעשה בשימוש היום, שנקראת AlexNet. היא הורידה את אחוז השגיאה מ-26% שנה קודמת לאזור ה-16%, קפיצה מאוד משמעותית, ומאז ואילך, הפתרונות שניצחו בתחרות הזאת היו פתרונות מבוססי Deep Learning, לא עוד Machine Learning, אלא Deep Learning, עם הרבה רשתות שיצאו מהתחרות הזאת ומאוד שימושיות לצרכנו, למשל גוגל נט, שאתם רואים פה, היא זו שהשתמשתי בה מוקדם יותר כדי לסווג מה נמצא בסביבת העבודה שלי. שימו לב שהתוצאות של האלגוריתמים שניצחו בתחרות בשנים האחרונות, הן כבר יותר טובות מתוצאות של בן אדם שישב וניסה ללמוד למה מתכוון המאגר הזה של התמונות, וכשיש תמונה קצת פחות ברורה למה הוא מתכוון, האם זה למכונית או לכלב שהולך בצד, צריך קצת ללמוד איך לסווג תמונות מתוך המאגר הזה, גם אנחנו בני אדם צריכים ללמוד קצת, ומסתבר שאחוז השגיאה של בני אדם כבר יותר גבוה מאשר של האלגוריתם מבוססי Deep Learning. התחום הזה של רשתות נוירונים הוא לא משהו חדש, זה משהו שקיים כבר בין 20-30 שנה, אבל בשנים האחרונות קרו כמה דברים שאפשרו לתחום הזה לפרוח. קודם כל, הנושא של זמינות של חומרה. הנושא של זמינות של חומרה, בעבר היינו, אם מצבנו היה טוב, היה לנו דואל קור, אולי קואד קור, היום כבר קואד קור נפוץ מאוד, אוקטה קור ויותר, לכולנו יש כרטיס גרפי חזק במחשב שאפשר להשתמש בו כדי לתחון נתונים, ויש הרבה נתונים שצריכים לתחון, הרבה דאטה שצריך לאבד בתחום הזה של דיפ לרנינג, יש לנו אולי גישה למחשב מרוחק חזק, אולי אפילו לענן, וזה בהחלט אחד הדברים שאפשרו לתחום הזה לפרוח. עוד דבר שמאפשר לתחום הזה לפרוח בשנים האחרונות, זה הזמינות של מאגרי מידע מתויגים או מסווגים, למשל אותו מאגר ImageNet שהזכרתי מקודם, אבל יש עוד כל מיני סוגים של מאגרים, וכל חברה שמכבדת את עצמה ומובילה בתחום, משחררת מעת לעת מאגר לרשות הציבור. אפשר לראות כאן דוגמה לתמונה שמתויגת, בעצם מסומנים לי ה-bounding boxes של רכבים בכביש, ושל תמרורים או שלטים, מסומנים לי קווי הפרדה בין נתיבים, אז אפשר למצוא כאלה מאגרים ברשת, אפשר למצוא גם מאגרים שמתויגים ברמת הפיקסל, כמו שרואים בצד שמאל, אז בתחלת זה הפיקסלים של הכביש, בכחול זו המדרכה, שחור זה בן אדם, אלה הם העצים. אז היום אנחנו לא צריכים להשקיע יותר מדי זמן בשביל לתייג את המידע שלנו, או כל אחד יכול להוריד עכשיו בקלות בפליקר או בגוגל 1,000 תמונות של חתולים, 1,000 תמונות של מכוניות, זה דברים שלא היו לנו לפני 20-30 שנה בכזאת קלות. הדבר השלישי שאפשר לתחום הזה לפרוח מאוד בשנים האחרונות, היא הזמינות של מודלים שאחרים פיתחו, ואפשר לעשות במודלים שאחרים פיתחו שימוש, גם עבור הבעיות שלנו. זאת אומרת, אני יכול לבוא ולקחת את AlexNet, שזכתה בתחרות ב-2012, או GoogleNet שהשתמשנו בה קודם, ואני יכול לשנות אותה, לעשות לה fine-tuning, ככה שהיא תדע לפתור את הבעיה שמעניינת אותי, ולא רק את הבעיה שהיא נועדה לפתור במקור. זה נקרא Transfer Learning, ואנחנו נדבר על זה יותר, וגם נדגים את זה בהמשך הוובינר. אז ככל שיש לנו עוד ועוד מודלים טובים שאפשר לסמוך עליהם, מודלים שאחרים השקיעו זמן בבנייה של הארכיטקטורה שלהם, באימון שלהם,
זה רק עוזר לנו, כי אנחנו יכולים לנצל את זה ולרתום את המודלים האלה ככה שהם יפתרו את הבעיה שמעניינת אותנו ולא את הבעיה שהם נועדו לפתור במקום. אוקיי. אז לצד כל היתרונות שהצגתי, והכוח המאוד עצום שיש לתחום הדיפ לרנינג, יש כמה אתגרים. הנה מגיע אבל, כמו שאומרים. קודם כל, הנושא הזה של ניהול הדאטה ותיוג שלו, זה אתגר לא פשוט. לבוא ולנהל עכשיו אלפי קבצים של תמונות, או עשרות אלפי קבצים של תמונות, או קטעי אודיו, זה לא דבר קל, וצריכים לדעת איך לעשות את זה. גם הנושא של תיוג הדאטה הוא אתגר לא פשוט. לא תמיד נמצא ברשת את המאגר שמעניין בדיוק אותנו, ולפעמים אנחנו מפתחים איזושהי אפליקציה חדשה, ואנחנו צריכים לתייג את הדאטה שלנו, וזה דבר שאף אחד לא אוהב לעשות. זה אתגר. אתגר נוסף, הוא שאמרנו שאחד הדברים שמאפשר לתחום הזה לפרוח בשנים האחרונות זה הזמינות של כוח חישובי, ולא כולנו יודעים לתכנת GPU'ים ולגרום להם לעשות את מה שאנחנו רוצים. לא לכולנו יש את הידע הנדרש כדי לבוא ולהפעיל עכשיו איזושהי חוות מחשבים בשביל תהליך האימון של רשת דיפ לרנינג. לא לכולנו, זה בא באופן טבעי לפנות עכשיו לאיזשהו ענן. אז כל הדברים האלה הם בהחלט שימושיים וחשובים לתחום הדיפ לרנינג, ולדעת להתעסק איתם זה אתגר. אתגר נוסף הוא שהרבה פעמים הרשת שאנחנו מאמנים לא מגיעה לתוצאות הרצויות כבר אחרי הניסיון הראשון, זה קורה הרבה. ואנחנו צריכים יכולות של דיבאגינג ויכולות של ויזואליזציה כדי להבין מה בדיוק השתבש, כי התחום הזה של דיפ לרנינג מאוד מהר יכול להפוך לבלק בוקס אם אנחנו לא, אם אין לנו את היכולות של הדיבאגינג והויזואליזציה. זה אתגר. הזכרתי קודם את הזמינות של מודלים שאחרים פיתחו ושאני יכול לבוא ולרתום אותם ככה כדי לפתור את הבעיות שמעניינות אותי, העניין הוא שאני צריך איזושהי גישה למודלים האלה, דרך נוחה, לטעון אותם, לערוך אותם, זה אתגר. והאתגר האחרון, הוא שבסופו של דבר אנחנו לא מאמנים רשת רק בשביל שהיא תישאר לנו על המחשב שבו אימנו אותה, אלא אנחנו בסופו של דבר רוצים להוריד אותה לאיזשהו טארגט, והטארגט יכול להיות GPU של NVIDIA, או מעבד של אינטל, או פלטפורמה של ARM, אולי נרצה שהיא תעבוד בענן, אולי נרצה שהיא תעבוד על איזשהו FPGA. אז גם אם אנחנו מומחים גדולים בתחום הדיפ לרנינג, לא בטוח שלכולנו יש את הידע ואת הניסיון איך לבוא ולקחת את הרשת ולהוריד אותה ל-embedded target. אז זה אתגר גם. ומה שאני אראה לכם במצגת, במהלך ההרצאה, זה כיצד MATLAB הופך את התחום הזה של Deep Learning לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד, ובעצם מאפשר להתמודד עם כל האתגרים שהזכרתי בשקף הקודם. אנחנו נעשה את זה קודם כל עם כמה שקפים, ולאחר מכן, כמובן, שנראה הרבה קוד MATLAB. אז בנוגע לאתגר הראשון, הנושא של ניהול הדאטה והתיוג שלו, צריך להכיר בתחום של עיבוד התמונה, שבו מתרכז הוובינר הזה, צריך להכיר את הפקודה Image Data Store. Image Data Store מאפשרת לכם בעצם להצביע על תיקייה שבה נמצא הדאטה שלכם, כל קבצי התמונה. כנראה שגם חילקתם את קבצי התמונה לתיקיות לפי הקלאסים שלהם, אז תיקייה של תמונות של חתולים, תיקייה של תמונות של מכוניות, ובעצם אתם מצביעים לתיקייה הראשית,
ומטלאב יכול לקחת את כל התמונות, הוא גם ידע כל אחת מאיזו תיקייה היא הגיעה, וזה בעצם השם של הקלאס של התמונה הזאת. וזה מאפשר לכם לנהל בצורה מאוד קלה את הדאטה שלכם. תכף אני אתייחס בקצרה גם לנושא דאטה שהוא לא תמונה, אבל כאמור הוובינר הזה מתמקד בתמונות. בנוגע לתיוג, החלק השני של האתגר הזה, אז בהקשר של תמונות, יש למטלאב כלים מאוד חזקים לביצוע של לייבלינג. יש את ה-Image Labeler ויש את ה-Video Labeler. בואו נראה אותם בפעולה. אז זה ה-Image Labeler, אני בעצם טוען לתוכו תמונות, ואז אני יכול להתחיל לסמן את הקלאסים שלי. הנה עכשיו אני עובר לתמונה אחרת, מסמן גם בה את הקלאסים. וגם אפילו סימנתי קלאס אחר, כן, אני לא חייב שיהיה לי רק קלאס של מכונית, אלא הנה קלאס של תמרורים. כל קלאס מקודד בצבע אחר. אז זה כלי התיוג של מטלאב לתמונות שנקרא Image Labeler. נדגים אותו גם יותר מאוחר. אם יש לי וידאו, סליחה, שנייה לפני הוידאו, אפשר לעשות גם חצי אוטומציה לתהליך הזה של תיוג התמונות. אז בעצם אני יכול לבחור באיזשהו אלגוריתם בסיסי שמגלה לי דברים בתמונות, למשל Vehicle Detector, שמגיע עם המטלאב, ואני יכול להשתמש בו כדי שאותו הכלי שהראיתי לכם קודם יציע לי כבר הצעות לתיוגים. אז הנה, על התמונה שעדיין לא תייגתי, הוא הציע לי את השני תיוגים האלה, ונשאר לי רק להוסיף תיוג נוסף, אולי אני יכול להדכן טיפה את התיוג של הרכב הימני, שהוא לא בדיוק כלל את כולו, אבל בסופו של דבר, החצי אוטומציה הזאת מאוד חוסכת לי זמן, כשיש לי לתייג הרבה תמונות. כמובן שאני לא חייב להשתמש באלגוריתם שמגיע עם המטלאב, כדי שהוא יציע לי את התיוגים ההתחלתיים, אלא אם יש לכם איזשהו אלגוריתם שאתם פיתחתם, לגלות חתולים למשל, אפשר לשלב אותו בתוך הגוי, ראו את זה פה גם בהתחלה של הסרטון, כשאני בוחר את האלגוריתם, אז זה יכול להיות מתוך רשימה שמגיעה עם הכלי, או להוסיף אלגוריתם משלי. בנוגע לוידאו, אז בוידאו יש לנו תלות בין הפריימים השונים, ואובייקט שמעניין אותי ומופיע בפריים אחד, כנראה שגם יופיע בפריים הבא, וגם בזה שאחריו, וכנראה גם בעשרה שאחריו. זה מאוד עוזר לי לעשות אוטומציה לתהליך. מה שאתם רואים פה אגב, זה סרטון שהכין לקוח שלנו, מישראל, שמאוד התלהב מהכלי הזה ויכולות התיוג שלו, ופשוט העלה סרטון ליוטיוב, וגם שיתף אותנו בזה, וכמובן הוא מוצג פה בהסכמה שלו. מה שראיתם שהוא עשה, הוא תייג את התפוח, אני אחזור טיפה אחורה, הוא תייג את התפוח בפריים אחד, הגדיר אלגוריתם של עקיבה שבעזרתו הוא רוצה לעקוב אחרי התפוח הזה בפריימים הבאים של הוידאו, וכשהוא לוחץ על רן, הכלי כבר מתייג, עוקב בעצם אחרי התפוח הזה בפריימים הבאים, וחוסך לבן אדם את הצורך לתייג את כל הפריימים הבאים. כמובן שהוא היה יכול לתייג יותר מקלאס אחד, יותר מאובייקט אחד, יכל לתייג גם את התפוז ואת התפוח השני, ולעקוב אחריהם גם בפריימים הבאים. הכלים של התיוג במטלאב הם מאוד חזקים, וראיתם דוגמאות משניים מהכלים של התיוג של מטלאב, יש לנו עוד כמה כלים. בסופו של דבר, אחרי שאני מתייג, אני יכול לבנות ככה גלאי, כמו שאתם רואים בצד שמאל של המסך, גלאי של אובייקטים, שמזהה את הבאונדי בוקסס שלהם, ואני גם יכול לבנות גלאי, כמו שאתם רואים בצד ימין, גלאי שעובד ברמת הפיקסל. זה נקרא Semantic Segmentation. אז יש במטלאב תמיכה גם ל-Object Detection עם RCNN, Fast ו-Faster, YOLO ו-SSD, וגם אלגוריתמים של בעצם רשתות של Semantic Segmentation. העניין הוא שכדי לאמן גלאי שעובד ברמת הפיקסל, אני צריך גם שהדאטה שלי יהיה מתויג ברמת הפיקסל.
ואיך אני מתייג את הדאטה שלי ברמת הפיקסל? בדיוק בעזרת אותם שני כלים שהזכרתי מוקדם יותר. זאת אומרת, גם ה-Image Labeler וגם ה-Video Labeler, אני יכול להשתמש בהם כדי לתייג ברמת הפיקסל. פשוט צריך לבחור, כשאני מגדיר את הקלאס שלי, אני צריך לבחור שאני לא עובד עם רקטנגל, אלא עם פיקסל לייבל. זאת אומרת, אני לא רוצה לסמן באונדינג בוקסס, כמו שראינו קודם, במכוניות והתמרורים, אלא אני רוצה לעבוד עם פיקסל לייבל, ואז אני יכול פשוט להתחיל לתייג את האובייקטים שלי ברמת הפיקסל, כמו שאתם רואים בסרטון. אנחנו גם נראה את זה אחרי זה מתוך התוכנה בלייב. אז אני מריץ קצת את הסרטון, מתקדם איתו, ובסוף אני מקבל תמונה מתויגת בצורה הזאת. אז זה היה בנוגע לניהול של המידע ותיוג שלו עבור תמונות. מכיוון שהסמינר הזה מתמקד בעיבוד תמונה, אני לא ארחיב יותר מדי על טיפוסי מידע אחרים, אבל רק למי שמתעניין, כמו שיש לנו את ה-Image Data Store, אז עבור קבצי אודיו, יש לי הרבה קבצי אודיו, הרבה הקלטות של אנשים שאומרים נגיד את המספרים 1 עד 0 עד 9, אז אני יכול לנהל את התיקייה של ההקלטות של האנשים שאומרים את הספרה 0, ואת התיקייה של ההקלטות של האנשים שאומרים את הספרה 1 וכולי, אני יכול לנהל את זה בעזרת האודיו דאטה סטור, הוא יצביע לי על התיקיות ואת התיקיות. אם יש לי סיגנלים אחרים, למשל אותו TKG של בני אדם בריאים, אותו TKG של בני אדם עם איזושהי הפרעה מסוימת, אז יש לנו את הסיגנל דאטה סטור, ובשביל תיוג, יש לנו את האודיו לייבלר עבור קבצי אודיו, ואת הסיגנל לייבלר עבור סיגנלים אחרים. אז עם האודיו לייבלר, אני יכול, למשל, אם יש לי קטע הקלטה ארוך של בן אדם שאומר את הספרות 0 עד 9, ואני עכשיו רוצה לחתוך אותו לקטעים, בעצם לסמן מתי מתחילה האמירה של הספרה 0, מתי היא מסתיימת, מתי מתחילה האמירה של הספרה 1 וכולי, אז אני יכול לסמן בעזרת האודיו לייבלר מתי כל קלאס שלי נאמר, ואז דרך הכלי אני יכול לייצר מתוך הסיגנל הארוך, הוא בעצם יחתוך לי אותו לאותות, לקבצים קטנים יותר, רק של הסיגנלים הספציפיים, כן? הסיגנלים שמעניינים אותי, 0, 1 וכולי, כל אחד ילך לתיקייה שלו, זה האודיו לייבלר, ככה אני למשל יכול לפתח מערכת שתדע לזהות מה מספר תעודת הזהות שלכם, אחרי שאמרתם את מספר תעודת הזהות שלכם באיזושהי מערכת. מערכת של בנק. הסיגנל לייבלר פועל באופן דומה, למשל, נשתמש שוב בדוגמה של האותות EKG, אז אני יכול לסמן מתי קרה לי בסיגנל איזשהו אירוע שמעניין אותי. אז זה הסיגנל לייבלר, אבל אני לא ארחיב מעבר לכך. מי שמתעניין, יש לנו ב-26 במאי וובינר על הלייבלרים האלה של האודיו והסיגנל. בואו נעבור לדבר על האתגר השני ואיך מטלאב מאפשרת להתמודד איתו. אז הנושא של ההצעה של תהליכי האימון והאינפרנס בעזרת חומרה חזקה. אמרנו שזה אתגר, יש לנו הרבה נתונים שאנחנו צריכים לתחון, ולא לכולנו יש את הידע איך לבוא ולהפעיל את ה-GPU, או לבוא ולפנות לענן מסוים. אז קודם כל, במטלאב, השימוש ב-GPU הוא דיפולט. זו ברירת המחדל, אתם לא צריכים לעשות שום דבר מיוחד בשביל שמטלאב יאמן את הרשת שלכם על ה-GPU, או ישתמש ב-GPU כדי לעשות inference, זאת אומרת, להשתמש ברשת המאומנת ולהגיד, להכניס לתמונה ושהיא תגיד מה היא רואה. זו ברירת המחדל. כל עוד יש לכם כמובן GPU נתמך, אפשר לראות את כל הדרישות בתיעוד, אבל בגדול אנחנו עובדים עם GPUים של חברת NVIDIA, שזה 90% מהשוק של המחשוב הטכני, ובהנחה שהכרטיס שלכם הוא מהשנים האחרונות ולא מאוד מאוד ישן, אז אני די בטוח שמטלאב ידע לזהות אותו ולעבוד איתו. עוד דבר שצריך אגב בשביל שמטלאב ידע להשתמש ב-GPU, זה רישיון לכלי שלנו שנקרא Parallel Computing Toolbox, זה כלי שמאפשר לכם להשתמש ב-GPU לא רק עבור משימות של Deep Learning, זה גם כלי שמאפשר לכם, למשל, למקבל משימות שלכם על כמה CPUs, ויש לו עוד שימושים לכלי הזה. בכל מקרה, אם אין לכם GPU,
נתמך, או אם אין לכם את ה-Parallel Computing Toolbox, או אם תנחו את MATLAB ספציפית להשתמש ב-CPU, אז הוא ישתמש ב-CPU. אבל כל עוד לא תעשו משהו אחר, אז MATLAB ישתמש ב-GPU, וזה שקוף מבחינתכם, וזה נהדר. אפשר גם לעבוד עם כמה GPUs מתוך MATLAB, ואפשר גם לפנות למחשב מרוחק חזק ואפילו לענן, ומה שנחמד זה שבמטלאב השליטה על המקום שבו, בעצם השליטה על סביבת ההרצה היא פשוטה ביותר. היא מתבצעת באמצעות פרמטר אחד בפונקציה שנקראת Training Options. אז אם אני לא נוגע בפרמטר שנקרא Execution Environment, זאת אומרת משאיר אותו על אוטו או בכלל לא כותב את השורה הזאת של Execution Environment אוטו, אז MATLAB ישתמש ב-GPU, אלא אם כן אין לו GPU נתמך, או אין לו רישיון ל-Parallel Computing Toolbox, ואז הוא ישתמש ב-CPU. אם אתם רוצים להשתמש בכמה GPUs, אז מה שצריך לעשות, זה להשתמש ב-Multi-GPU. לבחור באופציה של Multi-GPU. זה כל השינוי שאתם צריכים לעשות בשביל להשתמש בכמה GPUs שיש לכם על המחשב. ואם אתם רוצים לפנות, למשל, לענן, או לעבוד עם פרופיל פרללי אחר, אז אתם צריכים לעשות setting של הפרמטר הזה לאופציה פרלל, ואז מה שמטלאב יעשה, אם נקפוץ רגע למטלאב, הוא ישתמש בפרופיל הפרללי שהגדרתם דרך התפריט הזה כאן של פרלל. בסדר, אז מכאן אפשר להגדיר את הפרופיל הפרללי שלכם, למשל, עם איזה ענן אתם רוצים לעבוד, ויוזרניים ופסוורד וכו', והכל מתועד. אוקיי. יש במטלאב גם תמיכה ב-NVIDIA GPU Cloud, NGC, ובתחנות עבודה החזקות של NVIDIA שנקראות DGX. יש קונטיינרים של MATLAB בענן של NVIDIA, אפשר להשתמש בזה, אז מי שמחפש לעבוד בדרך הזאת, אז שידע שזה אפשרי גם. אבל שלא ישתמע מכל מה שאמרתי כרגע ומכל הדיון הזה בנושא ההצעה של תהליך האימון או האינפרנס במטלאב, שלא ישתמע מזה שמטלאב חס וחלילה איתי בהשוואה לסביבות דיפ לרנינג אחרות. מטלאב למעשה אפילו יותר מהיר מהסביבות האחרות, אם אנחנו מסתכלים מהסביבות כמו TensorFlow, PyTorch ואחרות, שהן סביבות מבוססות Python, אז כאן אתם רואים לדוגמה תהליך אימון במטלאב שהוא מהיר פי 4 בהשוואה ל-TensorFlow, וזה לא משהו שצריך להפתיע מישהו, למרות שאני נתקל הרבה פעמים במבטי הפתעה כשאני מדבר על זה. MATLAB יותר מהיר מפייתון, זאת עובדה. MATLAB מיועד לתחום הזה של מחשוב טכני ותחינה של נתונים. פייתון נועד עבור דברים אחרים, זאת אומרת, אני לא בא חס וחלילה להגיד שפייתון לא בסדר או פייתון לא טוב, פייתון טוב למה שהוא נועד עבורו. בדיוק כמו שאם אתם רוצים להכניס מסמר בקיר, אז אתם תשתמשו בפטיש, כי הוא כלי העבודה נהדר בשביל המשימה הזאת, אבל אם אתם רוצים להבריג עכשיו בורג, אז פטיש עד כמה שהוא כלי עבודה נהדר, הוא לא נועד למשימה הזאת, יש כלי אחר שנועד להבריג ברגים. אז גם בעצם צריך להשתמש בכל כלי עבור מה שהוא נועד. פייתון נועד ל אפליקציות, ממשקים וובים, דברים כאלה, לא בשביל לתחון מידע מתמטי, מידע הנדסי, את זה מטלאב עושה במשרה מלאה 30 ומשהו שנה. אוקיי. בואו נעבור להתמודד עם האתגרים האחרים שהזכרתי. אז הנושא של יכולות ויזואליזציה ודיבאגינג, שאמרנו שזה דבר שהוא מאוד נחוץ בתחום הזה של דיפ לרנינג, שאנחנו לא רוצים שיהיה לנו קופסה שחורה, אלא אנחנו רוצים שהוא יהיה מובן. אז באמת שלא צריך להרחיב על יכולות הויזואליזציה ודיבאגינג של MATLAB, שהן תמיד היו טובות, ובפרט בתחום הזה של דיפ לרנינג. אז קודם כל, יש לכם אפשרות לראות טרנינג אקיורסי פלוט, שבעצם מראה לכם איך האימון
של הרשת שלכם מתקדם תוך כדי, תוך כדי שהוא רץ, אז אפשר לראות האם האימון הולך בכיוון נכון, האם הדיוק עולה, האם הלוס יורד, ואם אנחנו רואים שזה לא קורה, אז אולי לעצור את האימון כחבל על הזמן שלנו, ופשוט לשנות פרמטרים, לשנות משהו. אפשר לראות עם MATLAB Deep Dream Images, אפשר לראות את ה-Activations בערוצים השונים, בשכבות השונות. למשל כאן אנחנו רואים ערוץ שהגיב חיובי, הגיב חזק לעיניים ופה. זו דוגמה מההלפ אגב, למי שמתעניין. אפשר לראות את הפיצ'רים, אפשר לראות, אפשר בעצם להשתמש בטכניקה של Class Activation Mapping, אני אדגים לכם אותה עוד מעט, אבל כדי להסביר למי שלא מכיר מה זה Class Activation Mapping, אז בעצם מה שאני מקבל עם Class Activation Mapping זה מפה על גבי התמונה שאומרת לי מה האזור בתמונה שגרם לרשת להגיד את, את מה שהיא אמרה, זאת אומרת להגיע להחלטה שהיא החליטה. אז למשל, כאן אפשר לראות שהבחירה הראשונה של הרשת היא בקלאס של מאוס, וזה בגלל האזור הזה, זה האזור החם, איפה זה יכול להיות לנו שימושי. נגיד שאני מאמן עכשיו רשת להבדיל בין תמונות של כלבים ותמונות של חתולים. צילמתי הרבה תמונות של כלבים, הרבה תמונות של חתולים, ואני מאמן את הרשת, והכל נראה נהדר, הדיוק מעולה, הלוס אפסי, הרשת נראית נהדר, ואז אני לוקח עכשיו את הרשת המאומנת ומפעיל אותה על דאטה חדש, והתפקוד שלה הוא נורא והיום. כל כלב היא אומרת שהוא חתול, כל חתול היא אומרת שהוא כלב. ואז אני מפעיל את הטכניקה הזאת של ה-Class Activation Mapping, ואז אני רואה שהאזור החם שגרם לרשת להגיד על הכלב שהוא חתול, זה לא החיה עצמה, אלא מה שיש מאחוריה, הרקע. וככה בכל התמונות. ואז אני בעצם מתחיל להבין שהרשת לא למדה לזהות את האובייקט שמעניין אותי, אלא את הרקע, וכשאני חושב על זה קצת יותר, אני מגלה שאת הכלבים צילמתי בחוץ בדשא, ואת כל החתולים שלי צילמתי בבית, על הרקע של הרצפה הבהירה או הקירות הלבנים. אז בעצם מה שהרשת למדה זה שכלב זה הדבר הזה הירוק שיש מסביב בתמונה, וחתול זה הדבר הבהיר הזה. היא לא הסתכלה בדיוק על האובייקט. אז אני עכשיו צריך פשוט לצלם כמה כלבים בבית, כמה חתולים על רקע של דשא, ולאמן מחדש, וככה הטכניקה הזאת עזרה לי להבין מה קרה, מה השתבש. אוקיי, עוד טכניקה של ויזואליזציה שיש במטלאב זה אוקלוז'ן, אוקלוז'ן סנסיטיביטי שמאפשרת לכם לראות איך הסתרה של פיקסל מסוים תשפיע על התשובות של הרשת. אפשר גם לייצר כל מיני confusion matrices מתקדמות במטלאב. הדבר הבא זה אחד הדברים הכי חזקים שיש במטלאב לדעתי לתחום של דיפ לרנינג, ואנחנו נראה את זה בפעולה גם, לא רק במצגת, לא רק בשקפים. ה-Deep Network Designer. הכלי הזה זה כלי שמאפשר לכם לבנות את הרשת בצורה גרפית. אתם לא צריכים להשתמש בפקודות של MATLAB בשביל לבנות רשת. אתם יכולים, אתם לא חייבים. אפשר בעצם לבנות רשת בעזרת גרירה של שכבות וחיבור שלהם, כשאת כל הפרמטרים של השכבות אני יכול להגדיר מה-User Interface. אז בואו נראה רגע הדגמה של זה, אחרי זה גם נראה את זה באמת מתוך MATLAB ולא בסרטונים בפאורפוינט. אז אני בעצם גורר פה שכבה של כניסה, גורר שכבה של קונבולוציה, מחבר ביניהם, ויכול להגדיר את ההגדרות של כל שכבה בצד ימין, כמו שאתם רואים, ובסופו של דבר, מתוך הגוי הנחמד הזה, אני יכול לייצר קוד MATLAB שקול, שזה הקוד שהייתי צריך, זה הקוד שהייתי צריך לכתוב, אם לא הייתי מכיר את הגוי הזה. בסדר, אפשר גם לייבא לגוי הזה רשתות מוכנות, כמו שעשיתי הרגע, ומתוך הגוי הזה אני יכול להפעיל את הנטוורק אנלייזר, שהופיע גם בשקף הקודם. נטוורק אנלייזר, אני אצור רגע את הסרטון, אני תמיד משווה אותו לספלצ'ק של מטלאב עבור רשתות. נטוורק אנלייזר בעצם מנתח לי את הארכיטקטורה, ואומר לי, אם יש לי בבעיות, ראיתם פה קודם, אין errors ואין warnings, אבל יכול להיות שאולי יש לי שכבה שלא מחוברת, או איזשהו mismatch של data type או גדלים, והנטוורק אנלייזר בעצם מנתח לי את הרשת וחוסך לי
זמן, כי אני לא צריך עכשיו להתחיל לבזבז זמן על אימון שהוא של רשת שלא לא בנויה טוב, לא בנויה חכם. וכמו שאמרתי, בסופו של דבר אפשר לייצא את הרשת, את הארכיטקטורה, ואפשר לקבל קוד מטלאב שקול לכל מה שהרגע עשיתי, ובעצם זה חוסך לי הרבה הרבה כתיבה של קוד. אני יכול לעשות את כל התהליך של הדיפ לרנינג עבור בעיות סיווג מתוך הגוי הזה. גם הטעינה של הדאטה אפשר לעשות מתוך הגוי הזה, חלוקה של הדאטה לטרנינג סט וטסט סט מתוך הגוי הזה. אני יכול מתוך הגוי הזה לעשות אוגמנטציות בצורה קלה, בלי לכתוב שורה של קוד. ולהגדיר את הגדרות האימון, כן, עם איזה סביבת הרצה אני עובד, GPU, CPU, האם אני רוצה אופטימייזר כזה, אופטימייזר אחר, הכל משם וגם האימון, ובסוף לקבל קוד מטלאב שקול לכל התהליך. לא צריך לכתוב שורת קוד בשביל לאמן את הרשת, כמובן שאפשר לכתוב עם מי שרוצה, וכמובן שאם אתם רוצים ארכיטקטורות יותר מורכבות, או מתעסקים עם בעיות שהן לא סיווג, אז צריך לכתוב קוד. בואו נדבר על האתגר הבא, האתגר של גישה למודלים שאחרים פיתחו, שאמרנו שזה יכול להקל עלינו מאוד, כי אני יכול לבוא ולקחת מודל שמישהו אחר פיתח, ולעשות לו פיינטיונינג, ככה שהוא יוכל לפתור את הבעיה שמעניינת אותי, ולא את הבעיה שהוא נועד לפתור במקור. אז, קודם כל, במטלאב יש רשימה מאוד עשירה של מודלים מאומנים שאפשר לטעון אותם בפקודה אחת. AlexNet, GoogleNet וכולי, אני בפקודה אחת טוען אותם לתוך ה-workspace שלי. צריך רק בפעם הראשונה להוריד את המודלים האלה מתוך האתר שלנו, זה חינמי. בסדר? ושווה לבדוק כל פעם בקישור הזה שאתם רואים, ותהיה לכם גם, יש לכם גם אפשרות להוריד את המצגת, ולהגיע לקישור הזה בקלות. אנחנו כל הזמן מעדכנים את רשימת המודלים, רשימת הרשתות שאתם יכולים להוריד, ואז לטעון עם פקודה אחת, אז שווה תמיד לעקוב, כי אנחנו כל הזמן מכניסים רשתות עדכניות, טובות יותר, מהירות יותר, מדויקות יותר. אז אני יכול לטעון את הרשתות האלה למטלה בפקודה אחת, ואפילו בלחיצת עכבר, אפילו לא צריך לכתוב פקודה, אני אראה את זה. אם יש מודלים שפותחו בשפות אחרות, בסביבות אחרות של Deep Learning, אז גם אפשר לבוא ולקחת את המודלים האלה ולהכניס אותם למטלאב, אז אם מישהו אצלכם בצוות עובד עם PyTorch למשל, אז אפשר לקחת את הרשת שהוא בנה בפייטורש, לשמור אותה בפורמט ONNX, ואז להכניס אותה למטלאב. ONNX זה Open Neural Network Exchange, זה הפורמט שמאפשר שיתוף של מידע בין סביבות Deep Learning שונות. אז כמובן שהתהליך הזה גם יכול להיות הפוך. אם מימנתם רשת במטלאב, וחבר שלכם עובד בטנזורפלו, והוא רוצה להשתמש בה, אז אפשר לשמור את הרשת שלכם במטלאב. זו פקודה אחת, לשמור אותה כ-ONNX, ואז להעביר אותה לסביבה אחרת של Deep Learning. אוקיי. אנחנו רואים אגב, הנה כאן אפשר לראות בשקף את הדוגמה, זו הפקודה Import ONNX, מאפשרת לכם לייבא רשת מסביבת Deep Learning אחרת, ואז ברגע שהכנסתם את הרשת הזאת, שפותחה נגיד בפייטורג', הכנסתם אותה למטלאב, מהרגע שהיא במטלאב, היא מתנהגת כאילו שהיא פותחה מלכתחילה במטלאב, זאת אומרת, אתם יכולים להפעיל עליה כל דבר שהראיתי עד עכשיו וכל דבר שאני עוד אראה בהמשך, היא מבחינתכם כאילו שפיתחתם אותה מלכתחילה במטלאב עם הפקודות או עם הגוי, אפשר להפעיל עליה למשל את האנלייזר הזה שדיברתי עליו מקודם, וכאמור, כדי לייצא את הרשת ממטלאב לסביבות אחרות, אז יש לכם את הפקודה Export ONNX Network. אוקיי. אנחנו רואים אגב הרבה use cases לתהליך הזה של שיתוף מודלים בין סביבות Deep Learning שונות. למשל, קודם כל, אם יש בצוות כמה אנשים שעובדים בסביבות שונות, יש בן אדם שאוהב לעבוד במטלאב, יש בן אדם שהתרגל כבר לכתוב את הרשתות שלו בפייטורץ', אז הדבר הזה מאפשר לאנשים לתקשר ביניהם בתוך הצוות או בתוך הארגון. עוד use case מאוד
חשוב הוא שבעצם יש הרבה מודלים שפותחו בשפות האחרות לאורך השנים, ובעצם הגשר הזה בין מטלאב לשפות האלה מאפשר לכל אחד להשתמש ברשת שפותחה, מימוש של איזשהו מאמר שעכשיו כולם מדברים עליו, אז אתם יכולים להכניס את הרשת ככה לתוך המטלאב. ו use case מאוד מאוד חזק זה שהרבה אנשים משתמשים במטלאב בשביל היכולת שעדיין לא דיברתי עליה, שהיא יצירת קוד. זאת אומרת, לוקחים רשת שפותחה בסביבה אחרת, למשל PyTorch, מכניסים אותה למטלאב ומשתמשים בקוד ג'נרטור שיש בסביבת מטלאב כדי לקבל קוד C++ או קודה מהיר ויעיל. אז מיד נדבר על היכולות האלה של יצירת קוד, אבל זה בהחלט use case שאנחנו רואים הרבה. כמובן צריך להזכיר שאפשר לקרוא למטלאב מתוך פייתון ולפייתון מתוך מטלאב, ויש לכם פה קישור בתחתית השקף שתוכלו לראות עוד מידע על זה. אז זאת אומרת, לא חייבים להעביר מודלים בין הסביבות, אלא אפשר גם להפעיל סביבה מתוך סביבה. בואו נדבר על יכולות של deployment. אז בעצם איך אני לוקח את הרשת המאומנת שלי ומוציא אותה לטארגט שהוא לא המחשב שבו אימנתי. אז יש למטלאב כל מיני כלים שמאפשרים לכם לקחת את הדברים שפיתחתם במטלאב ולהעביר אותם למחשבים שאין עליהם מטלאב. אז למשל המטלאב קומפיילר זה כלי שמקמפל לכם את הרשת לאקזיקיוטבל, אז כמובן שאפשר להשתמש בו, הוא כלי שהוא לא מיועד רק לרשתות, כן, כל אפליקציה שייצרתם אפשר לקמפל אותה ולהעביר אותה למחשב שאין עליו מטלאב. יש לנו את המטלאב פרודקשן סרבר, שזה כלי שמאפשר לכם בעצם להעביר את האפליקציה שלכם או את הרשת שלכם לאיזשהו אנטרפרייז סיסטם. אני הייתי רוצה להתמקד כרגע במטלאב קודר ובג'י-פי-יו קודר. אלה כלים שקיימים במטלאב תקופה, מטלאב קודר קיים המון שנים, זה הכלי שבעצם ממיר קוד מטלאב לקוד C, C++. ה-GPU קודר קיים כמה שנים, פחות ממטלאב קודר, אבל הוא כלי חזק מאוד, שהוא מייצר לכם קוד קודה. עכשיו, שניהם יודעים לעבוד לא רק על בעיות של Deep Learning, אבל כמובן שהם יודעים לעבוד גם על רשתות. אז עם המטלאב קודר, אני יכול לקחת את הרשת שלי, ששוב, זה רשת שבניתי במטלאב, או שהבאתי למטלאב מסביבת Deep Learning אחרת, אני יכול להשתמש בה כדי לייצר קוד C, פלס-פלס למעבדים של אינטל או לטרגט פלטפורמות של ARM, וה-GPU קודר זה כלי שמייצר לי קוד קודה, שזו השפה שבה מתכנתים כרטיסים גרפיים של NVIDIA, אז אני יכול ככה לטרגט GPU'ים של NVIDIA. אתם יכולים לראות ככה קצת benchmarks, אז מה שאתם רואים פה זה בעצם את מהירות הריצה בחמש דרכים שונות, כן, MATLAB, TensorFlow, MXNet, מטלאב קודר, שזה הכלי שמייצר קוד C ממטלאב, ופייטורץ'. אתם רואים את זה עבור ארבע ארכיטקטורות שונות. למשל, בואו נסתכל פה על סקוויזנט, שזה אלכסנט אבל יותר יעילה. אז אפשר לראות קודם כל שמטלאב בכתום יותר מהיר מטנזור פלואו ומפייטורץ'. טנזור פלואו בכחול, פייטורץ' בירוק. אם אני רוצה אבל להשוות עם MXNet, שזו סביבה שמבוססת קוד C++, אז אני צריך הוגן להמיר גם את MATLAB ל-C++, אפשר לראות שהמהירויות בהקשר של סקוויזנט הן יחסית דומות. כאן למשל, עבור Inception V3, אפשר לראות שמטלאב קודר יותר מהיר מה-MXNet. זה עבור קוד, זה בעצם עבור טרגטינג של ל-CPU, כן? אם אני רוצה להשוות מהירויות עם GPU, פה באמת אפשר לראות הבדלים משמעותיים בין ה-GPU קודר, כן, שמייצר קוד קודה ממטלאב בצהוב, לעומת PyTorch בירוק ו-TensorFlow בכחול. אפשר לראות שה-GPU קודר משיג קצבים מאוד מהירים
ולמעשה ה-GPU קודר, שזה הכלי ההצעה של MATLAB ליישומים של Deep Learning, הוא מהיר פי שניים מאשר PyTorch ו-TensorFlow עם כלי ההצעה שלהם. בסדר? אז פי שניים יותר מהר MATLAB מאשר הסביבות Open Source. זה בעצם, אם אתם רואים פה את ה-289 ואת ה-120, אז זה האזור הזה בגרף עכשיו, פה בצד שמאל, פשוט על ידי שימוש בטנזור RT למי שמכיר, ושינוי של ה-Data Type, אני יכול להגיע אפילו לקצבים יותר גבוהים, ושוב ה-GPU קודר יותר מהיר מטנזור פלואו, פי שניים יותר מהיר. זה עבור GPU. עבור Embedded Targets, זאת אומרת, עד עכשיו עבדתי על GPU על דסקטופ, עכשיו אני רוצה לעבוד על כרטיס כמו Jetson TX2, אז אפשר לראות ששוב, MATLAB עם ה-Tensor RT, GPU קודר, יותר מהיר מ-Tensor Flow עם ה-Tensor RT. כאן בשקף הזה אפשר לראות שגם הזיכרון שמטלאב תופס עם ה-GPU קודר הוא למעשה יותר נמוך מטנזור RT עבור batch sizes נמוכים, שזה מה שמעניין אותנו כשאנחנו עושים inference ב-real time. אז בעצם מטלאב תופס פחות זיכרון מאשר טנזור RT, שזה האופטימייזר של NVIDIA עבור משימות של Deep Learning. אז בעצם מטלאב תופס פחות זיכרון על כרטיס של NVIDIA מאשר האופטימייזר של NVIDIA. שהוא אגב מיועד רק למשימות של Deep Learning, Tensor RT, בעוד שה-GPU קודר, כמו שאמרתי, מיועד להרבה מעבר ל-Deep Learning. כאן אפשר לראות ככה benchmarks, אז AlexNet למשל לסיווג של אובייקטים, או גילוי אנשים, אפשר לראות כאן גילוי אנשים ב-66 frames per second, כאן גילוי רכבים ב-20 frames per second על כרטיס אחר, או lane detection ב-130 frames per second. קצת, זה נראה אולי טיפה לא הכי מהיר פה כרגע, ולא נראה כמו 66 frames per second על המסך שלכם כרגע, כי יש לנו כמות אדירה של צופים בשידור חי כרגע בוובינר הזה, גם דרך ה... ממשק של הוובינר וגם ביוטיוב ובפייסבוק, אז זה קצת מעט. אוקיי, אז בעצם עם היצירה האוטומטית של קוד מתוך MATLAB, אנחנו מצליחים להגיע לשוק מהר יותר, הקוד נוצר ללא אינטרפרטר, שזה יתרון. חשוב להדגיש גם שאנחנו תומכים ישירות בכלי יצירת קוד מתוך הכלים שלנו, זאת אומרת, בניגוד לסביבות אחרות, שהתמיכה שם היא לא ישירה. ובעצם אפשר לעשות את הכל במטלאב, גם את הדיפ לרנינג וגם את היצירה של הקוד, אבל אפשר גם לעשות יצירה של קוד מתוך הפרי-פרוססינג והפוסט-פרוססינג, כי בסופו של דבר, כשאני בא ורוצה להריץ רשת, יכול להיות שיהיה לי גם קצת עיבוד של התמונות שלי לפני, קצת פוסט-פרוססינג אחרי, וחשוב שתהיה לנו אפשרות לייצר קוד מתוך הכל, וזה בעצם מה שמטלאב מאפשר לכם. והנה כאן דוגמה, ה-GPU קודר, כמו שאמרתי, הוא לא רק לדיפ לרנינג, אלא אפשר להשתמש בו עבור אפילו משימות של ראייה מוחשבת או עיבוד תמונה, שאין להם כל קשר לרשתות, למשל הסרת ערפל, אז בעזרת קוד קודה שיצרנו, אנחנו צריכים להגיע לפי חמישה, למהירות שפי חמישה בהשוואה לקוד C, או חילוץ פיצ'רים של סרף פי 700. אז אפשר, מי שמתעניין ורוצה לראות את הרשימה של הפונקציות שה-GPU קודר תומך בהן, אז אפשר לראות את הרשימה כאן, המצגת אצלכם, ותוכלו להגיע בקלות לראות את הרשימה. אז זו הייתה סקירה של קרוב לשעה על היכולות העיקריות של מטלאב בתחום הדיפ לרנינג, תכף גם נתחיל להדגים. אני אומר יכולות עיקריות, כי לא דיברתי על עוד כמה דברים חשובים שיש במטלאב. קודם כל, אתם רואים אותם פה בירוק,
למשל, הנושא של שכבות מותאמות אישית. מה קורה אם אתם רוצים עכשיו לפתח שכבה חדשה שעושה איזשהו משהו שאנחנו לא סיפקנו לו מענה עד עכשיו. זאת אומרת, אין איזושהי שכבה שעושה בדיוק את מה שאתם רוצים, אז יש לכם אפשרות בעזרת ה-Custom Layer Interface שלנו לפתח שכבות, Loss Functions מתקדמות. אתם יכולים לעשות את זה דרך ה-Custom Layer Interface. יש לכם פה דוגמה בשקף שמסבירה לכם, למשל כאן, איך אני עושה Leaky Relio במקום Relio. כמו שאמרנו, Relio זה מה שמאפס לי את המספרים השליליים. אז Leaky Relio לא מאפס אותם, הוא פשוט מנחית אותם. כמובן שיש לנו שכבה שכבר עושה Leaky Relio, אתם לא צריכים להגדיר, להשתמש ב-Custom Layer Interface כדי להגדיר Leaky Relio, יש לנו תמיכה בזה, אבל זה רק דוגמה, איך אני עושה את זה. עוד דבר, הנושא של יכולות אוגמנטציה. אז הזכרתי את זה ככה בקצרה, אבל באמת צריך להכיר, יכולות אוגמנטציה במטלאב מאוד חזקות, שווה להכיר פונקציות כמו image data augmenter ו-augmented image data store. אז דיברנו קודם על ה-image data store, אז יש גם את ה-augmented image data store, ובעצם ה-image data augmenter, בו אני משתמש, כמו שאתם רואים כאן, כדי להגדיר את גבולות הגזרה. גבולות הגזרה, זאת אומרת, אולי ניקח רגע צעד אחורה, למי שלא מכיר קצת מה זו אוגמנטציה. אז אוגמנטציה זה טכניקה שבה אני מנפח בצורה מלאכותית את המאגר של התמונות שלי, בגלל שאין לי מספיק תמונות בשלב שבו אני נמצא. אולי יקר לי מדי להשיג עכשיו עוד תמונות, אולי זה קשה להשיג עוד תמונות, אז אנחנו רוצים לנפח בצורה מלאכותית את המאגר של התמונות שלנו על ידי כל מיני פעולות כמו סיבוב, הזזה, שיקוף. אז בעזרת ה-Image Data Augmenter אני מגדיר מה גבולות הגזרה שלי, למשל אני רוצה סיבוב רנדומלי ממינוס 20 מעלות עד 20 מעלות, אני רוצה הזזה בציר X ממינוס 3 פיקסלים עד 3 פיקסלים. זה ההגדרה של גבולות הגזרה עם image data augmenter, ואז את האוגמנטציה עצמה אנחנו מבצעים עם הפקודה augmented image data store. אז זה יוצר לי בעצם image data store של augmented images, וגם התמונות הרגילות, ואותו אני מכניס לפונקציה של האימון. כאמור, אפשר לעשות את זה עם פקודות, אפשר לעשות את זה גם עם מגוי, ושווה גם להכיר פקודה שנקראת טרנספורם, שגם היא שימושית, ואפילו אנחנו ממליצים להשתמש בה יותר ויותר בתקופה האחרונה. עוד דברים שצריך להכיר, אז יש לנו יכולות של הייפר פרמטר טיונינג, זאת אומרת, למצוא בצורה אוטומטית את ההגדרות האופטימליות של האימון, תמצאו את זה גם בתיעוד תחת Bayesian Optimization, ודבר חדש ששווה להכיר, יצא לפני חודש, זה ה-Experiment Manager, אז בגרסת R2020A, הוצאנו ממשק, שאתם רואים פה כרגע בסרטון, ממשק שמאפשר לכם לנהל ניסויים, זאת אומרת, אתם עכשיו רוצים לאמן רשת מסוימת, עם כל מיני ערכים אפשריים לפרמטר מסוים, או אתם רוצים לאמן את אותה הרשת עם דאטה סט שונים, או למשל להשתמש באותו דאטה סט, אבל באותו דאטה סט, אבל עם ארכיטקטורות שונות. אז איך אתם מנהלים את כל הניסויים האלה, ובסופו של דבר זוכרים מה הייתה הקונפיגורציה שהניבה את אחוז הדיוק המדהים הזה שאתם רוצים לשחזר? אז זה ה-Experiment Manager App שהוספנו בגרסת R2020A, והוא עוד שימושי, והוא מאפשר לכם ממש במעט מאוד שורות קוד, להגדיר הרבה ניסויים ולנתח אותם ולהשוות בין התוצאות של הניסויים השונים, שווה להכיר. אוקיי, בדיוק שעה בתוך הוובינר, וזה זמן טוב להתחיל לעבור להדגמות. אז ההדגמות שרציתי להציג בפניכם, הן ההדגמות הבאות. אנחנו נרצה לראות איך אני מבצע סיווג של תמונה בעזרת רשת מאומנת, בסדר? לבוא ולקחת למשל את אלכסנט ולעשות מה שעשיתי קודם בתחילת הסרטון, בתחילת הוובינר. אנחנו נרצה לראות איך אני בא ומאמן רשת כדי לסווג אובייקטים חדשים, זאת אומרת לא משתמש ברשת שמישהו אחר ימן, אלא בא ובונה רשת בעצמי, או בא ולוקח רשת שמישהו אחר ימן ומתאים אותה לצרכים שלי.
נדבר קצת על רגרסיה, שזה כבר לא בעיה של קלסיפיקציה, אלא אם בקלסיפיקציה התוצר שלי הוא קלאס בדיד, ברגרסיה אני יכול לקבל ערכים רציפים, למשל, מה הקואורדינטות של משהו, או איפה נמצא משהו שמעניין אותי, או מה זווית הסיבוב שבה אני רוצה לסובב תמונה בשביל שתהיה מיושרת, או מה ערכי RGB שאני רוצה לתקן את את הערכים של הפיקסלים בתמונה. אז זה יהיה בעיית רגרסיה, נדבר עליה בקצרה, כי יש לנו וובינר שלם על זה ב-21 במאי. ונדבר גם על דטקציה, שזה בעצם איך אני בא ומאתר איפה יש בתמונה הדברים שמעניינים אותי, ומה הקלאס של הדברים האלה. אז בעצם דטקציה זה שילוב של רגרסיה וקלסיפיקציה. אבל נתחיל עם קלסיפיקציה בעזרת רשת מאומנת. אז אני אקפוץ למטלאב. אוקיי. אז קודם כל, כדי לבוא ולטעון רשת מאומנת למטלאב, אני צריך להשתמש בפקודה שקוראת לי לרשת הזאת. אז למשל, AlexNet, אני טוען למטלאב עם הפקודה net שווה AlexNet. אבל באותה צורה אני גם יכול להפעיל net שווה VGG16, או net שווה VGG19, או net שווה GoogleNet, וזה יטען לי את הרשתות האלה. כשכמו שאמרתי, בפעם הראשונה אני רק צריך להוריד את הרשתות האלה ולהתקין אותן במטלאב, שזה תהליך פשוט שמתבצע על ידי כניסה פה ל-Home, ואז Add-ons, ואז Get Add-ons, ואז אני כותב AlexNet נגיד, וזה מוצא לי את AlexNet, ואני יכול לעשות Download and Install. מי מכם שעובד ממחשבים שאין מהם גישה ישירה לרשת האינטרנט, אז יש לנו דרכים לעזור לכם, יש בעצם דרך לבוא ולהוריד את אותן support packages, להלבין אותן אם צריך, ואז להתקין במחשב המבצעי שלכם. אוקיי, אז אני טוען את AlexNet, ואני יכול להסתכל על השכבות של AlexNet על ידי הפקודה net.layers, כן, קראתי לרשת שלי net, אז אני ניגש לפרופרטי של layers, ואז אני רואה כאן את הארכיטקטורה שלי, זו AlexNet, בעצם יש לי כאן שכבה של כניסה שמצפה לתמונות בממדים של 227x227, ואז יש שכבת קונבולוציה עם 96 פילטרים, הנה הרליו, יש פה פולינג, מקס פולינג לא סתם, פולינג של עובד בעצם על אזורים של 3x3, וסטרייט של 2 פיקסלים ימינה, 2 פיקסלים למטה בסוף שורה, ובסופו של דבר, יש לי כאן וקטור שאורכו 1000, למה? כי AlexNet בעצם, אמרנו שהיא באה לפתור את האתגר של ה-ImageNet, שזה מאגר עם 1000 קלאסים שאנשים נדרשים לסווג אליהם, אז יצא לי כאן וקטור באורך של 1000. אפשר גם לראות מה השמות של הקלאסים שאלכסנט יודע לסווג אליהם. אז net.layers, end, זה השכבה האחרונה, ואז class names, מאפשר לי לראות מה אותם 1000 הקלאסים שאלכסנט יודעת להבדיל ביניהם. אז יודעת להבדיל בין toilet tissue, ואוזן, ותירס, וצוללן, ועוד קלאסים שראיתם בתחילת הוובינר הזה, שהיא ידעה להגיד קופי מאג ואכבר ומקלדת. אפשר לנתח את הרשת, את AlexNet, או למשל לנתח את GoogleNet, שזו רשת אחרת. אז אפשר לעשות את זה או דרך הגוי, או עם פקודה. עם הפקודה Analyze Network, היא מנתחת לי את הארכיטקטורה. אז למשל, אני אסתכל כאן כרגע על GoogleNet, וכמובן, מכיוון שזו רשת שמאומנת, אז לא יהיו איתה שום בעיות, ואין errors ואין warnings, אבל זו הרשת, ככה היא נראית, ואני יכול לעמוד כאן על שכבה מסוימת, וזה ייתן לי עוד מידע עליה, או אני יכול לעמוד כאן בצד ימין על איזושהי שכבה, והוא יסמן לי איפה היא נמצאת בתוך הארכיטקטורה. אז זה ה-Network Analyzer. עכשיו, אם אני רוצה לסווג תמונה בעזרת AlexNet, אז אני קודם כל צריך לטעון תמונה, אז בואו ניתן את התמונה של הפלפלים שמגיעה עם המטלאב, התמונה הזו, ואם נסתכל ב-Workspace, נראה שהממדים שלה הם 384x512, שזה לא מה שאלכסנט מצפה לקבל, ראינו שהיא מצפה לקבל 227x227, אז
אני פשוט אעשה resizing לתמונה, ואז אבצע את הקלסיפיקציה בעזרת הפקודה classify. classify מקבלת כאינפוט את הרשת שלי ואת התמונה, ומוציאה לי את הקלאס. אז כמו שאתם רואים, הקלאס הוא בל פפר, פלפלים. השאלה, מה מידת הביטחון של הרשת בתוצאה? זאת אומרת, האם זה פלפלים במידת ביטחון של 80%, או אולי רק 20%, וכל הקלאסים האחרים ככה כולם זה 3%. יכול להיות שאני אחליט שאם מידת הביטחון שלי בתשובה היא לא גבוהה, אז אולי אני לא רוצה להוציא תשובה. אפשר לקבל גם את הסקורס, זאת אומרת, את מידת הביטחון של הרשת בתשובה, זה פלט נוסף של classify, ומה שאני עושה בקטע הקוד הזה, ותהיה לכם גישה לכל קטעי הקוד שאני משתמש בהם, בסוף המצגת מופיע לכם קישור להורדת הקבצים, אז אם אני משתמש ב-classify פה, עם האופציה של scores, ובעצם מה שעשיתי כאן זה שכל הקלאסים שמידת הביטחון שבהם היא מעל אחוז, אני רוצה להציג לכם אותם רגע, עם בר פלוט. אז זה מה שאני עושה כאן, ובגרף שנפתח אפשר לראות שהבל פפר הוא עם מידת ביטחון של 83%, הרבה יותר מהקלאסים האחרים שהוא עוד איכשהו שקל, שאגב כולם מעולם הפירות והירקות. זודלת, מלפפון, זה סוג של תפוח, תפוז ולימון. בסדר, הוא לא התבלבל עם צוללן ולא עם מקלדת. אז זה נחמד. עכשיו, אם אני רוצה לראות class activation mapping, שאמרתי שזה בעצם מה האזור בתמונה שגרם לרשת להגיד את מה שהיא אמרה, אז יש לי כאן כמה שורות קוד שכתבתי בשביל זה, ושוב תהיה לכם גישה להכל, אז אני יכול להשתמש ב-class activation mapping ולראות שבעצם האזור שהכי השפיע זה האזור הזה, הפלפל הזה. בגלל זה הוא לא אמר דברים אחרים. אוקיי, אז עד עכשיו אלכס נותנת לנו תוצאות נהדרות, כן? ראינו אותה פה וראינו את גוגלנט ממקודם, הכל נראה נהדר, ובעצם הרשתות המאומנות שאחרים פיתחו, נראה שהן יכולות לתת לנו פתרון לכל בעיה בעולם, אבל זה לא המצב. יש לי כאן תיקייה עם כמה תמונות מעניינות, וכל פעם אני אגריל ואתען תמונה אחרת, ועשה לה קלסיפיקציה בעזרת אלכסנט. אז למשל, על הדבר הזה, אלכסנט אומרת שזה מגש. זה גם מסוימת, כן? זה לא מגש. בואו ננסה, נגיד, תמונה אחרת. על הדבר הזה, אלכסנט אומרת שזה גג רעפים. אפשר להבין מאיפה זה בא, התשובה הזאת, אבל זה ממש לא גג רעפים. בואו נגריל עוד איזושהי תמונה. למשל, הדבר הזה, הן, ונעצור בזה. טוב, בכל מקרה אתם מבינים ש... זה כמובן תרנגול הודו, כן? אתם מבינים שאלכסנט היא לא הפתרון לכל כל בעיה בעולם הזה, וכן צריך לבוא ולאמן רשתות לצרכים שלנו. אז מיד נראה איך אנחנו עושים את זה. אוקיי, אז זה מביא אותנו בעצם לדוגמה השנייה, לנושא השני. אנחנו באים ומאמנים מודל מחדש, מודל חדש, כאשר המודלים שאחרים פיתחו לא עובדים טוב על הדאטה שלנו, למשל זו דוגמה אמיתית, זה אלכסנט שטוען שהדבר הזה זה לפטופ. המכונית היא לפטופ, לפעמים גם נבוא ונאמן מודל חדש, כי המודלים הקיימים הם לא מתאימים לנו עבור הדאטה טייפ שלנו או הדאטה סייז. למשל, ראינו שאלכסנט מאלצת אותנו לעבוד עם תמונות של 227x227. מה קורה אם יש לי איזושהי סריקה, צילום מעביר של איזשהו פס שהממדים שלו זה 1000x20,000. אז לבוא ולקחת את הפס הזה לדגום אותו ככה שהוא יהיה 227x227, אני מאבד פה הרבה אינפורמציה, ואני גם כופה על המידע, אני כופה עליו מבנה ריבועי, למרות שהוא ממש לא בעל מבנה ריבועי. אז זה לא דבר טוב, ולכן הייתי רוצה לפתח רשת שמלכתחילה מתאימה לעבוד עם כזה דאטה טייפ.
דאטה סייז. אוקיי. עכשיו יש שתי גישות לבוא ולאמן מודלים לבעיות שלנו. דרך אחת היא לאמן מודל מאפס, לבוא ולקחת, לבנות מדף חדש, לבנות ארכיטקטורה. אני אדגים את זה עוד שנייה, אבל צריך להבין שזה מצריך איזשהו ידע בדיפ לרנינג, זאת אומרת אי אפשר לבוא סתם לבוא ולחבר שכבות בממשק הגרפי ההוא, ולקוות שמשהו יעבוד, צריך להבין מה עושים. זה מצריך ידע בדיפ לרנינג, זה מצריך הרבה תמונות, זה מצריך חומרה חזקה, וגם עם החומרה החזקה, תהליך האימון יכול לקחת שעות ואפילו ימים, ובמקרים מסוימים גם שבועות. אז זה לא דבר שמיד הייתי מנסה, אבל במקרה הספציפי שאני אדגים לכם כרגע, איזשהו toy example, אני אצליח להגיע לתוצאות די מהר, אז אני כן אאמן רגע רשת מאפס כדי שתראו את זה, אבל זו לא הייתה הבחירה הראשונה שלי, אם הייתי עכשיו בא ומפתח מודל, אם הייתי מתחיל בתחום. אז בואו נקפוץ לדוגמה השנייה, ואני פותח כאן קובץ מטלאב שאני לא יודע אם כולכם מכירים את הסוג הזה של קבצי מטלאב. הדבר הזה שאתם רואים כאן זה קובץ מטלאב שמכיל כותרות, מכיל כל מיני לחצני בחירה כמו שאתם רואים פה, מכיל תמונות, יכול להכיל גם קישורים, משוואות, הנה קישור. זה הנוטבוק של מטלאב, למי שלא מכיר, זה הלייב סקריפט. אפשר לכתוב ככה קוד מטלאב, זה קוד שנראה הרבה יותר קרי מאשר אמפייל רגיל. איך יוצרים אותו? פשוט new live script. new live script מאפשר לכם לכתוב בצורה הזאת. זה נשמע כקובץ MLX, לא קובץ M, וזה מאוד נוח. הבעיה שאני הולך לפתור כרגע היא בעיה של סיווג תמונות מתוך מאגר image, מתוך מאגר MNIST. MNIST זה מאגר של הספרות 0 עד 9 כתובות בכתב יד, כמו שאפשר לראות דוגמאות פה. אז יש פה איזה 25 דוגמאות מתוך המאגר הזה. אז אני בעצם רוצה עכשיו לבנות מודל שידע לקחת תמונה של ספרה שכתובה בכתב יד, ולהגיד לי מה הספרה הזאת. המאגר הזה מורכב מ-60,000 תמונות של טריינינג, כולם משתמשים באותם התמונות עבור הטריינינג, תמונות של 28x28 בגרייסקייל, ויש בנוסף 10,000 תמונות שכולם משתמשים בהן עבור טסט. אז אנחנו נשתמש ב-60,000 של הטריינינג, ונבנה רגע את הארכיטקטורה שאותה נרצה לאמן. ארכיטקטורה שאני בונה, אני מראה לכם אותה קודם כל, איך אני בונה אותה עם פקודות. אז אתם רואים כאן איך אני בונה רשת במטלאב, אז בעזרת הפקודות image input layer, אני מגדיר את שכבת הכניסה, אמרנו שבאמניסט התמונות הן 28x28, אחר כך אני מגדיר שכבת קונבולוציה עם 5 פילטרים, ReLU, pooling, ו-Fully Connected, שאורכו, זאת אומרת, אני רוצה להוציא וקטור שאורכו 10, נכון? כי יש לי את הספרות 0 עד 9. זו ההגדרה של הארכיטקטורה, רשת מאוד פשוטה. בסך הכל בלוק אחד של Convolution ReLU Pooling. אם אני רוצה להגדיר את הרשת בצורה יותר נוחה, אז אני יכול להשתמש באפ שדיברנו עליו מקודם. אפ, למי שלא מכיר, אפים אנחנו מוצאים במחיצה של האפס, יש הרבה מאוד אפים אפשריים, תלוי כמה כלים יש לכם ברישיון המטלאב שלכם, לי כמובן יש את כולם. ואפשר לראות כאן בחלק של המשין לרנינג והדיפ לרנינג את הדיפ נטוורק דיזיינר. כאן אגב גם רואים את האקספרימנט מנג'ר שדיברתי עליו מקודם, הכלי לניהול הניסויים, וכלים נוספים. אז הדיפ נטוורק דיזיינר, אני מעלה אותו מפה, אז זה אפ שמגיע עם הכלי של הדיפ לרנינג במטה, בדיפ לרנינג טולבוקס. אפשר גם לפתח אפס בעצמכם, אגב, אם אתם רוצים לפתח אפ ולהעביר למישהו אחר בארגון, או לעלות לרשת. אז הכלי של הדיפ נטוורק דיזיינר, למי שהכיר אותו, עבר שדרוג מאוד משמעותי בגרסה החדשה, לא שקודם הוא לא היה טוב, אבל
בגרסה החדשה הוא מאוד השתדרג. קודם כל, הכלי עכשיו נפתח בצורה הזאת. יש לכם אפשרות לבחור בין לפתוח מודל חדש, או לייבא מודל מתוך ה-workspace, או לטעון איזושהי ארכיטקטורה מוכנה, לבוא ולהכניס את אלכסנט למשל לפה, אז פשוט בלחיצת כפתור, אני אפילו לא צריך לכתוב קוד. כמובן שאני יכול להכניס לפה רק את הרשתות שכבר מותקנות אצלי על המחשב, אבל הוא מראה לכם למשל את דארקנט 53 ודארקנט 19 שנוספו עכשיו אגב בגרסה החדשה, אני יכול להכניס את דארקנט 53 ודארקנט 19, כשפשוט עדיין לא התקנתי אותם, הוא כותב לי למטה, אתם רואים, Network Not Installed, לא הספקתי עדיין להוריד אותם למחשב שלי, מרוב שזה חדש, אבל הוא עדיין נותן לכם אפשרות לדעת שיש כזה דבר, אז זה נחמד. כל רשת גם הוא מסביר לכם, למשל, מה העומק שלה, כמה פרמטרים יש בה, איזה, מה ה-input size היא מצפה, אתם רואים כאן למטה, על כל רשת שאני עובר. אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים להתחיל עם מודל חדש. אז מודל חדש, אז אני פשוט צריך להתחיל לגרור שכבות, אז שכבת הכניסה שלי, אני רוצה שה-input size יהיה 28 על 28 על 1, ועכשיו אני לוקח את השכבת קונבולוציה, מחבר אותה, רגע, ויכול להגדיר פה כמה פילטרים, אז אמרנו 5 פילטרים, וככה אני ממשיך, מוסיף עכשיו גם את הרליו, אז אני לא יודע איפה פה הרליו נמצאת, הרשימה מאוד ארוכה של השכבות שאני יכול להשתמש בהן במטלאב, אז אני יכול לעזר בחלון החיפוש שיש כאן, פשוט מתחיל לכתוב את האותיות של רליו, והוא מוצא לי את רליו ואני יכול לחבר גם אותה. ואני לא אמשיך, כי קצת חבל לי על הזמן, אבל בסופו של דבר, קודם כל, פיצ'רים ששווה להכיר, אז יש לי את ה-Analyze, זה בעצם מפעיל לי את ה-Network Analyzer, אותו כלי שמנתח לי את הארכיטקטורה, ואומר לי אם יש בה בעיות, כמובן שיש בעיות כרגע, כי לא סיימתי לבנות את הרשת, אז יש פה שני ארור, זה למה? כי קודם כל הוא אומר, אין לך שכבת output, נכון? לא אספתי שכבת output, וגם אומר שהשכבה הרליו לא מחוברת לכלום. נכון, הייתי צריך להמשיך פה עוד כמה שכבות, ואז בסוף שכבת האוטפוט, ואז הכל היה בסדר. עוד דבר ששווה להכיר, זה כמובן את האופציה לייצא את הארכיטקטורה, או את הקוד שהייתי צריך לכתוב אם לא הייתי מכיר את הכלי הגרפי הזה. אז עם הפקודה, עם הלחצן של Generate Code, אני מקבל את קוד המטלאב השקול שהייתי צריך לכתוב, הנה נקפוץ למטלאב חזרה, לאדיטור, אז הנה, קיבלתי כאן את קוד המטלאב, אלה שלוש הפקודות שאני צריך לכתוב כדי להגדיר את שלוש השכבות שראיתם קודם בממשק הגרפי. אז אני ממש לא צריך לכתוב קוד כדי להגדיר רשתות במטלאב, ונעצור רגע בשלב הזה עם האפ, אנחנו עוד נחזור אליו בדוגמה הבאה. עוד משהו שאני אישית מאוד אוהב, זה את האפשרות לעשות auto-arrange, כן, אתם רואים שפה הבלוקים לא מסודרים, יותר מדי ישר, אז אני לוחץ על אותו הרנג' וזה מיישר לי אותם, אבל זה, אני לא חושב שלכל אחד זה עושה כיף כמו, כמו שלי זה עושה. אוקיי. אז יש לנו בכל מקרה את ההגדרה של הרשת פה, אז אני אשתמש כבר בהגדרה של הארכיטקטורה שהכנתי קודם. עכשיו, יש לי דאטה, יש לי ארכיטקטורה, הדבר האחרון שאני צריך בשביל שאני אוכל להתחיל לאמן, זה להגדיר את הגדרות האימון. את הגדרות האימון אני מגדיר, כמו שראינו, בפקודת Training Options, שוב, אפשר להגדיר את זה גם דרך הגוי, אני אראה לכם את זה אחר כך. אז Training Options, הפקודה הזאת, אני מגדיר עם איזה סולבר אני עובד, אז כאן בחרתי לעבוד עם האופטימייזר של הסטוכסטיק גרדיאנט דסנט with Momentum, אני יכול להגדיר את המיני-בט סייז, יכול להגדיר מה סביבת ההרצה שלי, פה בחרתי לרוץ על ה-GPU, אבל באמת לא הייתי צריך להכניס את זה, כי זה הדיפולט, וגם ה-Initial Learning Rate שלי. אז הדיפולט של ה-Initial Learning Rate הוא 0.01, אז אני משתמש רגע בדיפולט, ואפשר לראות את ה-Training Accuracy Plot שלי, מתחיל להתעדכן תוך כדי שהאימון רץ, אפשר לראות שהאימון לא מתקדם לשום מקום, אנחנו כבר באפוק החמישי,
וה-accuracy לא עולה, הוא לא עובר פה 15%, אפילו יש פה בעיה, ובשלב כזה באמת כדאי לעצור את האימון כחבל על הזמן שלנו, ולנסות לשנות משהו. אולי ארכיטקטורה, אולי פרמטר. אני שיניתי את ה-initial learning rate, הקטנתי אותו פי 100, במקום 0.01, 0.0001. שימו לב, אני בוחר כאן בין האפשרויות השונות, וזה כבר מריץ לי את הקוד, זה אחד מהיתרונות של ה-Live Script, Live Editor. עוד קטע קוד שמופיע כאן, וכמובן חשוב ולא דיברתי עליו, זה הפקודה שמעריצה לי את האימון, זה הפקודה Train Network, אני פשוט בינתיים רוצה שהרשת תתאמן, אתם רואים שכבר היא הולכת בכיוון נכון, אז אני רוצה לתת לה להמשיך עוד קצת, ובינתיים אנחנו נדבר. אז הפקודה Train Network, מה שהיא צריכה כדי לפעול, היא צריכה את הדאטה שלי, היא צריכה את הארכיטקטורה שאני רוצה לאמן, ואת הגדרות האימון. זה מה ש-Train Network צריכה, ובסוף היא מוציאה לי כאן את אותה ארכיטקטורה, רק פשוט מאומנת, המשקולות עכשיו יהיו מאומנות. כמו שאתם רואים, אחרי 40 ומשהו שניות, הגעתי לאחוז דיוק של 90% בערך, אני יכול לתת לזה להמשיך, נראה לי שלטובת הזמן אנחנו נעצור, ופשוט נשתמש בתוצאות שאליהם הרשת הגיע כבר עכשיו. יכולתי לתת את זה להמשיך, עצרתי את זה אחרי 25 אפוקס מתוך ה-30, ועכשיו אני יכול לבוא ולקחת את הרשת המאומנת שלי, ולהכניס לתוכה את הטסט סט שלי, את אותן 10,000 תמונות שכולם בודקים את האלגוריתם שלהם לסיווג אמניסט בעזרתן. אז לקחתי את הרשת והפעלתי עליה את הפקודה Classify, והכנסתי לה את הטסט שלי, קיבלתי כאן בעצם מערך של תשובות לגבי הספרות 0-9, ואז אני יכול להשוות בין מה שהיו צריכות לתת תשובות, כן, אני יודע מה התשובות, כי זה הטסט סט שלי, אז אני יכול להשוות עם מה שבאמת הרשת שלי ענתה, ולחלק את זה, בעצם לראות האם יש לי מספיק לספור כמה פעמים צדקתי, ולחלק את זה במספר התמונות בטסט סט שלי, שזה 10,000, וקיבלתי כאן אחוז דיוק של 91%. 91% דיוק, אפילו כמעט 92% דיוק, אחרי 40 ומשהו שניות של אימון. ואני חושב שהתרשמתם שהתהליך היה די פשוט. אני יכול לשפר אגב את האחוז הזה, אם אני אשתמש ברשת טיפה יותר מורכבת, 15 שכבות במקום 7, בעצם הוספתי כאן כמה בלוקים של convolution ReLU pooling, וגם שכבות שלא דיברנו עליהם עד עכשיו, כמו batch normalization, אז עם 15 שכבות, שזה גם לא רשת ממש עמוקה, בכלל לא, וזה לוקח כמה דקות של אימון, אני אחסוך את זה מכם, אבל אני פשוט אטען את הרשת המאומנת עם load, ואני אעשה classify, ואז אני אבדוק שוב כמה פעמים צדקתי, אחלק ב-10,000, וקיבלתי כאן כמעט 99% דיוק, שזה מאוד קרוב ל-state of the art על אמניסט. אז זו דוגמה לאימון של רשת מאפס, הלך לנו יחסית פשוט ויחסית מהר, אבל כאמור, זה לא יקרה ככה תמיד, וצריך הרבה תמונות, וצריך חומרה חזקה, וצריך להבין קצת בדיפ לרנינג לפני שאנחנו מתחילים לחבר שכבות, אבל בסך הכל, אותו אקזמפל הזה של האמניסט, הצלחנו לעשות את זה די יפה. אז אמרנו, זו גישה אחת, לבוא ולאמן רשת מאפס, זו גישה אחת, להתאים רשת לבעיה שמעניינת אותי. גישה אחרת זה לבוא ולקחת רשת שמישהו אחר אימן, יכול להיות גם אני, רשת שמישהו אחר, רשת שכבר מוכנה, לבוא ולקחת רשת כזאת, ולשנות אותה, לעשות לה פיינטיונינג, ככה שהיא תדע לפתור את הבעיה שמעניינת אותי. זו גישה מאוד מבטיחה, כי בעצם כשאני עובד בשיטה הזאת, אני לא צריך הרבה דאטה, אני לא צריך להבין יותר מדי בדיפ לרנינג, כי מישהו אחר כבר בנה ארכיטקטורה, ואני רק עושה כמה שינויים. אני לא חייב חומרה חזקה, כי פשוט יש פה פחות חישובים, ופחות פרמטרים לעדכן, וגם הזמן לקבלת התוצאה הוא קצר משמעותית. אם קודם דיברנו על כשאנחנו מאמנים רשת מאפס, זה יכול לקחת שעות, ימים, שבועות, אז פה זה יכול לקחת שניות, דקות, גג שעות. אבל בדרך כלל באמת בכמה דקות אפשר לקבל רשת מאומנת טובה,
בגישה הזאת שנקראת Transfer Learning, וצריך להסביר למה היא בעצם עובדת. אז אם נזכר באלקסנט שלנו ממקודם, אלקסנט מקבלת את התמונה ומפעילה עליה כל מיני שכבות. מה שקורה בשכבות הראשונות, אלקסנט מחלצת ובעצם לומדת, לומדת לזהות פיצ'רים בסיסיים. פיצ'ר בסיסי זה יכול להיות אדג' בכיוון מסוים, אופקי, אנכי, אלכסוני ב-45 מעלות. פיצ'ר בסיסי זה יכול להיות צבע מסוים, אדום, ירוק, זה דברים בסיסיים שהרשת לומדת לזהות, אלקסנט. למדה כבר. בשכבות יותר מתקדמות, היא כבר לומדת לזהות צורות. זה יכול להיות עיגול, למשל. ובשכבות ממש עמוקות, מה שהרשת מחלצת פה, זה כבר פיצ'רים שהם ספציפיים לבעיה. אז למשל, יכול להיות הלוחית רישוי של המכונית, מהדוגמה מתחילת הרצאה, או עיניים, בסדר? בשביל החתול. אז זה פיצ'רים יותר מתקדמים, יותר מורכבים. מה שאני עושה בטרנספר לרנינג, אני בעצם בא ולוקח את הדברים שהרשת למדה בשכבות הראשונות, ולא טורח ללמד אותה מחדש את הדברים האלה, כי היא כבר יודעת, היא יודעת לחלץ אדג', היא יודעת לחלץ צבע כזה או צבע אחר, ובסופו של דבר זה לא מעניין אותי איך הרשת למדה לזהות אדג'ים בכיוונים כאלה או אחרים או צבעים כאלה ואחרים, כי זה דבר שהוא משותף לכל התמונות בעולם. כן הייתי רוצה להקדיש מאמץ באימון של הרשת בשכבות המתקדמות יותר, כי כאן אלה הדברים שהם ספציפיים לבעיה שלי. אם אין לי מכונית, אז אני לא רוצה שהרשת תלמד לזהות לוחית רישוי, צד שני, אני רוצה שהיא תלמד לזהות משהו שכן מעניין אותי. אז אני בעצם משנה ומעדכן רק את השכבות האחרונות, ובגלל שאני לא מקדיש זמן, בגלל שאני לא מאמן מחדש את השכבות המוקדמות יותר, אז זה חוסך לי גם בזמן האימון, אני יכול להשתמש בפחות תמונות, וזה בעצם היתרון של Transfer Learning. אז מה שאנחנו נעשה בדוגמה שלנו עכשיו, אנחנו הולכים לקחת את AlexNet, ולעשות לה פיינטיונינג ככה שהיא תדע להתמודד עם דאטה חדש. אני הולך להכניס לה כל מיני תמונות של מכוניות מסוגים שונים, רכב משפחתי, ג'יפ, מסעית וכולי, ואני אחרי זה בעצם אאמן את AlexNet שהיא תדע להגיד לי מה הקלאסים, מה הקלאס של המכונית מתוך, של הרכב, מתוך אחת מחמש הקטגוריות האלה. כן, אז יכול להיות קאר, מכונית משפחתית, איזשהו רכב פנאי שטח, פיק-אפ טראק, ון או מסעית גדולה. אלה יהיו חמשת הקלאסים שלי. אז מבעיה של 1,000 קלאסים, עברתי לחמישה קלאסים, והם לא בהכרח קלאסים שהופיעו באלקסנט במקור, ובואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אוקיי. אז קודם כל, הדאטה שלי, איפה הוא נמצא? אז הדאטה שלי, שמרתי אותו בתיקייה שנקראת Image Set Final, אפשר לראות אותה כאן, אם ניכנס ל-Explorer, יש לי כאן תיקייה שנקראת Image Set Final, ובתוכה יש תת-תיקיות, למשל, התיקייה של המכוניות, מכילה לי כאן כל מיני תמונות של מכוניות משפחתיות. בואו נסתכל, אז זו תמונה אחת, זו תמונה אחרת, אתם רואים פה כל מיני מכוניות. יש פה סך הכל 3,000 קבצים בתיקייה. התיקייה של המסעיות, הנה היא, אז יש כאן, תכף נראה, הנה תמונה של הפיק-אפ טראקס, זה לא הביג טראקס, זה הביק-אפ טראקס, אז יש פה גם איזה 1,400 תמונות, סך הכל יש בתיקייה הראשית, 5 תתיקיות שמכילות יחד כ-8,000 תמונות. עכשיו לבוא ולטעון את כל הדאטה הזה למטלאב, זה יכול להביא מהר מאוד להודעות של Out of Memory, ובכלל לא פשוט לנהל כזה דאטה, אז מה אמרנו שעוזר לנו להתמודד עם כמויות עצמות של דאטה? אמרנו שיש את הפקודה Image Data Store. Image Data Store, אני מפנה אותה אל התיקייה הראשית, אומר לה, תקחי גם את התתיקיות, ומה השם של הקלאס, מה הלייבל של כל אחת מהתמונות, בעצם הוא מגיע מהפולדר נייט. תמונה של, שנמצאת בתיקייה של קארז, היא בעצם מהקלאס שנקרא קארז. אוקיי,
אפשר גם להפעיל את הפקודה Count Each Label על האובייקט של הדאטה סטור שנוצר לי, ואז הוא סופר לי כמה תמונות יש לי מכל קלאס. וראינו באמת שיש 3,000 מכוניות, 1,400 מסעיות, פיק-אפ טראק הכוונה, והקלאס יש לי ממנו הכי מעט, זה הוונים. תזכרו את זה, בסדר? זה האקדח שמופיע במערכה הראשונה. יש לנו הכי מעט ונים. אוקיי. עכשיו, אני יכול לבוא ולקחת את הדאטה סט שלי, ולחלק אותו בצורה נוחה לסטים של אימון ובדיקה. עם הפקודה Split Each Label, אני לוקח את ה-8,000 תמונות שלי, ו-70% מהם אני הגדרתי שאני רוצה להכניס לטריינינג סט, והיתר לטסט סט. אפשר גם ליצור ככה ולידיישן סט, פשוט להוסיף עוד, להגיד נגיד 70%, 15% ו-15%, ולהוסיף פה עוד משתנה באוטפוט. אז עם פקודה אחת אני מחלק את הדאטה סט שלי בקלות לסטים של אימון ובדיקה, כשהחלוקה היא מה שנקרא Stratified ורנדומלית, זה אומר ש-70% מהקארז ייכנסו לטרנינג סט, 70% מהוונים ייכנסו לטרנינג סט, לא ייווצר לי מצב שהדאטה סט שלי יורכב מ-70% מהתמונות, אבל שלא יהיה ייצוג הולם לכל קלאס. אז כשאני עושה את החלוקה הזאת, עכשיו מתוך 3,000 מכוניות שהיו לי קודם, יש לי 70%, כן, 2,100, וונים, כאמור, נשארו הכי מעט. הכי מעט וונים ישמשו אותי בתהליך האימון. עכשיו, אני רוצה לבוא ולקחת את AlexNet ולשנות אותה, שינויים קלים, כדי שהיא תדע לסווג את התמונות שמעניינות אותי. איך אני עושה את זה? אז קודם כל אני לוקח את AlexNet כמו קודם, ואם נסתכל רגע על AlexNet, צריך לחשוב מה השינויים שאני רוצה לעשות בה. אז השינויים שאני רוצה לעשות בה, משהו שממש זועק, זה האורך של הוקטור שהיא מוציאה. אין לי יותר 1,000 קלאסים, יש לי 5 קלאסים, אז את זה אני צריך לשנות, וגם השמות של הקלאסים הם לא השמות שראינו מקודם. אז שכבה 23 ושכבה 25 זה דברים שאני רוצה לשנות. אוקיי. אז איך אני משנה שכבה של רשת במטלאב? בדיוק באותה קלות כמו שאני בא ומשנה שורה במטריצה במטלאב, או איבר בווקטור במטלאב. פשוט כותב אותו מחדש. אז אני ניגש לשכבה 23, ובונה אותה מחדש. את ה-Fully Connected Layer, Number of Objects זה 5, זה הגובה של הטבלה שראינו מקודם, אז פשוט כותב את השכבה מחדש, וגם את השכבה של השכבה האחרונה, שכבה עם השמות של הקלאסים, אני מאפס אותה. אוקיי. עכשיו, אמרנו שבתהליך של Transfer Learning, אנחנו לא רוצים להקדיש זמן ומאמצים לאימון של השכבות הראשונות. כי הן כבר יודעות לעשות את מה שהן צריכות לעשות. אני רוצה כן שהרשת תלמד טוב את מה שצריך לעשות בשכבות העמוקות יותר, השכבות שהרגע נגעתי בהן. אז בעיקרון אפשר לאפס ממש את הקצב השתנות של השכבות הראשונות, יש לנו פקודה שנקראת Freeze Weights, אני לא אשתמש בה כרגע, כי מה שקורה זה שאלקסנט מלכתחילה נטענת עם קצב השתנות מאוד נמוך לשכבות הראשונות, כן, הייתי רוצה דווקא להאיץ את קצב האימון של השכבות המעניינות, אלה שמעניינות אותי כרגע, שכבה 23, אז אני מאיץ את ה-Weight Learn Rate Factor ואת ה-Bias Learn Rate Factor, פשוט כי השכבות הראשונות מלכתחילה אין לי מה לגעת בהן, הקצב השתנות שלהם הוא אפסי. זה מה שעשיתי פה. ואפשר גם להגדיר כל מיני הגדרות, למשל, לאלץ את הרשת להפסיק להתאמן אם היא מגיעה לאחוז דיוק מסוים, לא חייבים לעשות את זה, ואני מגדיר את הגדרות האימון. אז שוב, כל מה שאני מראה לכם כרגע אני עושה עם הקוד, אבל הייתי יכול לעשות את אותו דבר גם עם הגוי, ואני כבר אראה לכם. אז הגדרתי פה את הגדרות האימון, וזהו, אני יכול להתחיל לאמן. בעצם עם הפקודה Train Network, מקבל את כאינפוט את הטרנינג דאטה סט שלי, שזה 70% מהתמונות שלי, את הארכיטקטורה, שזה בעצם AlexNet, ששיניתי בה שתי שכבות, ואת הגדרות האימון שהרגע הגדרתי עם הפקודת טרנינג אופשנס, ששם אני יכול לשלוט על סביבת ההרצה. אז אני יכול להתחיל לאמן, אני לא אעשה את זה, אני רוצה רגע לקפוץ לנטוורק דיזיינר, ולהראות לכם איך אני בא ולוקח ארכיטקטורה ומשנה אותה, ובעצם עושה בצורה קלה עם ממשק גרפי את כל מה שהרגע עשיתי עם פקודות. אז שוב, אני חוזר לדיפ נטוורק דיזיינר, והפעם כשהוא יציע לי, כשהוא ישאל אותי מה אני רוצה לעשות היום, אז אני לא אקח את
רשת, אני לא אבחר באופציה של להגדיר רשת מאפס, אלא אבחר פשוט באופציה של AlexNet, ניתן את AlexNet למטלאב, לגוי הזה, הנה הרשת שלי, ואני עכשיו רוצה לשנות את השכבה הזאת, ה-Fully Connected הזו, שמוציאה לי וקטור באורך של 1000, כמו שאתם רואים, אז אני פשוט מוחק אותה, ולוקח Fully Connected, Fully Connected, ו-Output Size של 5. ומחבר אותה, ועכשיו אני מרוצה, אני גם יכול לשלוט מכאן על ה-Weight Learn Rate Factor, כן, מה שהעצתי קודם, P20 או P10, וה-Bias Learn Rate Factor, אז אני יכול לשנות את זה מפה. כל מה שעשיתי קודם עם פקודות, לא צריך לזכור פקודות, אפשר לעשות הכל מפה. עכשיו, בנוגע לדאטה שלי, אז הנה, הארכיטקטורה מוכנה, אני צריך גם למחוק את ה-Classification Layer באמת, ולהכניס עוד פעם אחת חדשה. עכשיו אני הולך ל... קודם כל אני יכול לבדוק את הארכיטקטורה שלי עכשיו עם ה-Network Analyzer, לראות שלא הרסתי פה משהו, לראות שהכל עדיין נראה תקין, ובאמת אין לי errors, אין לי warnings, ועכשיו כדי להגדיר את הדאטה שלי שהרשת תתאמן עליו, אז אני יכול לגשת כאן למחיצה של הדאטה, שזה חדש, זה ב-20A רק נכנס, המחיצה של הדאטה, אז אני מייבא את הדאטה שלי, אני יכול להביא אותו מכל מיני מקומות, אבל לי כבר יש אובייקט ב-Workspace שאני יכול להשתמש בו, ואני יכול כאן לבצע גם את החלוקה ל... קודם כל אני רוצה את התמונה הזאת, את הטרנינג סט הזה, זה הדאטה סט שלי מה-Workspace, מכאן אני גם יכול לפצל את הדאטה סט שלי ל-30% טסט סט ו-70% או לשנות את, כן, את החלוקה לטרנינג סט וטסט סט. מפה אני גם יכול לבצע את האוגמנטציות, כן, להגדיר את גבולות הגזרה. אז כל מה שראיתם קודם עם פקודות אפשר לעשות מפה, ובסוף אני לוחץ על אימפורט. אימפורט מייבא לי את הדאטה, מחלק לי אותו, אתם רואים כאן את הטרנינג סט, ואם אני רוצה לראות את הטסט סט, אז אני בוחר כאן, את הוולידיישן סט, סליחה. אז זה מפה, זה נראה אותה חלוקה, כן, כי היא סטרטיפייד, אבל תשימו לב לציר Y, הוא כמובן שונה, פה 800, זה המקסימום, פה זה 1800, כי חילקתי את זה ל-30% ו-70%. אז זה הדאטה, זה הלשונית של הדאטה. היי, סגרתי את הגוי. אוקיי, טוב, לא נפתח עכשיו את הגוי מחדש, אבל בגדול, משם הייתה גם לשונית של טריינינג, שבה הייתי יכול להגדיר את הגדרות האימון, אתם יודעים מה, בואו נראה את זה בכל זאת, ממש שתי שניות, בלשונית של הטריינינג יכולתי להגדיר את הגדרות האימון, כאן, טריינינג אופשנס, אז אני יכול לבחור עם איזה סולבר אני עובד, או מה learning rate מפה, וכמה אפוקס אני רץ וכולי, ואחרי שהגדרתי את הגדרות האימון, אני לוחץ על train. בסדר? אז זה משלים לכם ככה את היכולות של ה-Deep Network Designer, שזה כלי ממש נחמד. אוקיי, עכשיו, כדי לבצע את האימון, אז אמרנו, להשתמש בפקודת train network, אני כרגע לא אעשה את זה, כי חבל לי טיפה על הזמן, אני אקח כבר את התוצאות של הרשת שאימנתי, כמו שאתם זוכרים, שמנו 30% מהדאטה שלנו בצד, אז אני יכול לעכשיו לעשות קלסיפיקציה לטסט סט שלי, ולייצר confusion matrix, אז למשל שווה להכיר את הפקודה confusion mat, שווה להכיר גם את הפקודה heat map, שהיא בכלל במטלאב, אז למשל אני יכול לראות כאן את ה... heat map, בעצם כמה big trucks סופגו נכונה כביג טראקס, ואחת מהם סופגה כוון בטעות, cars, כמה סופגו כcars, כמה כ-SUVs, כמה כטראקס וכולי, זו המטריצת confusion שלי, כמובן שהיא לא סימטרית, ואפשר לייצר גם confusion matrices יותר מתקדמות, אוקיי,
בגדול, השגיאה העיקרית היא בקלאס של הוונים, כמו שגם ראיתם. הוונים יחסית עם אחוז שגיאה יותר גדול, וזה בגלל שבקלאס הזה פשוט היו לי ממנו מעט מדי דגימות. אוקיי. מפה אני יכול להמשיך, אני חושב שאני אעצור את הדוגמה בשלב הזה, ומי שירצה שנתעמק בה טיפה יותר, אז יש לנו וובינר על זה ב-5 ל-5. אבל בגדול ההמשך של הדוגמה, ושוב יש לכם גישה לזה, אנחנו בודקים קצת את ה-activations בשכבות השונות, וזה בגדול. אז ראיתם איך אימנתי רשת בקלות לצרכים שלי, בין אם זה מאפס, ובין אם בעזרת רשת מאומנת, שפשוט עשיתי לה פיינטיונינג. אוקיי. לגבי רגרשן, לא תכננתי להרחיב, אני גם לא ארחיב היום, כי כמו שאמרתי, יש לנו וובינר על זה ב-21 למאי, אבל ברגרשן, להבדיל מקלסיפיקיישן, התוצאה שלנו כאמור היא משהו רציף ולא בדיד, ובעצם השאלה כאן היא לא מה הקלאס, אלא למשל כמה אני צריך לסובב את התמונה. אז ברגרשן יש כמה הבדלים לעומת מה שעשינו עד עכשיו, ושוב, אני לא אתעמק בזה יותר מדי, וגם דוגמה תוכלו לראות בוובינר הבא. אז בגדול, ברגרשן, מה שאני צריך לעשות, אני לא יכול לעבוד עם image data store, אני צריך לעבוד עם data type של MATLAB שנקרא tables, ואני צריך לשנות את השכבות שלי ככה שהשכבות שבסוף יהיו fully connected layer שהאורך שלה הוא כמספר המשתנה תגובה שלי, אז אם זה למשל הרשת שלומדת מה זווית הסיבוב שבה אני צריך לסובב תמונה, אז יש לי משתנה אחד שזה זווית, אבל אם זה רשת שמחזירה לי ערכי RGB שבהם אני צריך לתקן את ה... ערכי הצבע בתמונה שלי, אז כמובן ה-output size יהיה 3, RGVB, ובמקום classification layer, אז יש לנו regression layer שאנחנו שמים בסוף. וכאן אין לנו בעצם accuracy ו-loss, אלא יש לנו root mean square error ו-loss, שה-loss הוא בעצם mean square error, אז לא תראו פה עלייה בגרף, אלא תרצו לראות ירידה. אז אנחנו נתעמק יותר ב-regression בוובינר הבא, ב-21 למאי, שם נראה דוגמה, איך אנחנו בעצם מלמדים רשת לזהות מה זווית הסיבוב שהיא צריכה לסובב תמונה כדי שהיא תהיה ישרה. ומי שלא יכול להמתין עד אז, אז יש בהלפ דוגמה שבה לומדים איך לסובב את הספרות האלה מתוך המאגר של האמניסט, ככה שהן יהיו מיושרות. אפשר לראות את זה בהלפ. אוקיי. בנוגע לדטקציה, אז גם פה אנחנו לא ניכנס לזה יותר מדי היום, מכיוון שיש לנו וובינר ייעודי לנושא של גילוי אובייקטים ולייבלינג ב-14 במאי, אתם מוזמנים להצטרף. בדטקציה בעצם התמונה שלנו היא לא מכילה רק את האובייקט שמעניין אותנו, אלא האובייקט שמעניין אותנו ואולי כמה אובייקטים שמעניינים אותנו נמצאים איפשהו בתמונה. אני צריך למצוא איפה יש משהו שמעניין אותי, ואז להגיד גם מה זה המשהו הזה. אז אם עד עכשיו התעסקנו עם תמונות כאלה, עכשיו יש לנו תמונות כאלה. אז זו בעיה שבעצם משלבת לנו רגרסיה ודטקציה, ויש לנו כל מיני אלגוריתמים במטלאב שיודעים להתמודד עם זה, מהקסקד אובג'קט דטקטור והאגרגייט צ'אנל פיצ'רס, שהם בכלל מתחום המשין לרנינג, ועד דברים שהם ספציפיים לדיפ לרנינג, כמו RCNN, FAST ו-FASTER, ו-YOLO, שהוספנו לפני כשנה, ו-SSD, שהוספנו עכשיו בגרסת 20A, לפני חודש, הוספנו SSD, וגם, אגב, יש דוגמה ל-YOLO V3 בגרסה החדשה, למי שמתעניין. מה שנחמד במטלאב זה שברגע שתייגתם את הדאטה שלכם, וראיתם כמה נוח לעשות את זה עם מטלאב, ונראה את זה שוב בוובינר הבא, ברגע שתייגתם את הדאטה שלכם, אז ובניתם את הארכיטקטורה שלכם, ושוב, זה מאוד קל לעשות את זה עם מטלאב, אם אתם רוצים להחליף בין SSD ל-YOLO ל-FASTER RCNN, אתם לא משנים כלום בתוך הסוגריים של הפונקציה של האימון. אתם משנים רק את השם של פונקציית האימון. במקום לאמן SSD דטקטור, אתם מאמנים YOLO V2 דטקטור, אבל בתוך הסוגריים זה נשאר אותו סינטקס. זה הארכיטקטורה, זה ההגדרות של האימון,
והדאטה סט שלכם המתויג. אז ראינו איך לתייג, וגם נראה את זה בלייב בוובינר הבא. אז בוובינר של הדטקציה, אנחנו נדגים קצת את YOLO V2, ונדבר על מה זה, ואיך לעשות את זה בצורה נוחה עם MATLAB. אוקיי. אז אני מקווה שהתרשמתם שמטלאב מאוד מקלה על התחום הזה של דיפ לרנינג, והופכת אותו לפשוט ונגיש יותר מתמיד, ומי שעדיין לא השתכנע כמובן גם מוזמן לוובינרים הבאים כדי להעמיק. בעצם יש לנו פה במטלאב תמיכה בכל הדיפ לרנינג וורקפלו, מהגישה לדאטה, שיכול לשבת בקבצים, כמו שקרה אצלי עד עכשיו, אבל הוא גם יכול לשבת באיזשהו דאטאבייס, או באיזה ביג דאטה פייל סיסטם, דרך הלייבלינג, שהיום ראינו אותו רק בסרטונים, אבל גם נראה אותו בלייב בוובינר של הדטקציה. אוגמנטציה, דיברנו על זה גם, לבוא ולייבא מודלים מסביבות דיפ לרנינג אחרות, או לבנות מודלים בעצמי, או לייבא מודלים כמו אלכסנט. דרך האימון של הרשת, ראינו את התמיכה בחומרה כזו או אחרת, יכולות ויזואליזציה, ובסופו של דבר, deployment, שיכול לייצר לנו קוד, אנחנו יכולים לייצר ממטלאב קוד למעבדים של אינטל, פלטפורמות של ARM, GPU'ים, ובקרוב גם אפשר יהיה לייצר קוד HDL לרשתות, כן? ממטלאב כבר מזמן אפשר לייצר קוד HDL ל-FPGAs ו-ASICs. התעסקנו בוובינר הזה בעיקר בדאטה שהוא תמונות, אבל אנחנו תומכים גם, יש לנו יכולות דיפ לרנינג מאוד חזקות, גם לסיגנלים ואודיו, וגם יש לנו תמיכה כמובן למטריצות כלשהן, ויש לנו כלי ייעודי לתחום של הטקסט, אנליטיקס. מי שרוצה לראות קצת סיפורי משתמש, אז שוב, המצגת הזאת, אם תלחצו כאן על השקף הזה, אז יביא אתכם לסרטון ישר. זו דוגמה מתעשייה אווירית, שבה הם השתמשו בדיפ לרנינג בשביל פרויקט של גילוי רחפנים בווידאו. אז הם השתמשו אגב במטלאב פה בשביל לחלץ פיצ'רים עם דיפ לרנינג, ואז את הפיצ'רים האלה הם הכניסו למסווג שהם בנו, מסווג SVM. אז פה שווה להזכיר, באמת אחד האפס שיש לנו, וראיתם אותו גם ברשימה של האפס של המשין דיפ לרנינג, יש לנו אפ של Classification Learner, שעוזר לכם לבדוק בקלות איזה מסווג יותר טוב לדאטה שלכם, וגם הוספנו AutoML בגרסה החדשה ב-20A. זו דוגמה מחברת HP שהשתמשה ב-GPU קודר, שזה הכלי שמייצר קודה ממטלאב, עבור פרויקט של גילוי ברקודים, גילוי של ברקוד על אריזה, אז אפשר לראות את הסרטון הזה גם. מבחינת היכולות שנוספו בגרסאות האחרונות, אז אנחנו כל הזמן מקדישים משאבים לתחום הזה של דיפ לרנינג, והוספנו הרבה יכולות שאפשר לראות קודם כל באתר, ובפירוט יותר רב אפשר למצוא בבלוג שאני כותב, במטלאב וויז פאן, אז אני מראה לכם ככה סקירה ככה מהגרסאות האחרונות, אז זה אחד הפוסטים על מה התחדש בגרסת 17B, זה מה התחדש ב-18A, זה וזה, זה חידושים ב-18B, זה דברים שאתם יכולים למצוא באתר שלנו, במטלאב וויז פאן, דרך האתר של סיסטמטיקס או בחיפוש בגוגל, זה 19A, יש כמובן עוד תכנים, לא רק דיפ לרנינג או קומפיוטר ויז'ן, אלא כל הקולגות בתחום תורמים לבלוג הזה. אז אלה הם החידושים ב-19A, שזה מלפני שנה. שם למשל הוספנו יכולות של reinforcement learning. יש כלי של reinforcement learning, שתחום מאוד חזק היום, שבו אנחנו מאמנים בעצם אלגוריתמים בעזרת ניסויים של ניסוי ותאייה. כמו למשל המשחק הזה שבוודאי מוכר לכולכם, וכולנו למדנו באיזשהו שלב ששווה ליצור מנהרה פה ולהשחיל את הכדור מכאן, כי הוא גם מוריד לי הרבה בריקים, וגם אני לא יכול להיפסל, אז ככה אפשר לאמן את המחשב, המחשב בעצם לומד על סמך ניסויים, שזו הטכניקה המומלצת. אז זה reinforcement learning, וגם, לא דיברנו על זה מספיק, אבל
יש כמובן אפשרות לשלב בין CNN לבין LSTM במטלאב, למשל בשביל gesture recognition, זאת אומרת, אני לא רוצה לסווג רק מה קורה בתמונה, אלא אני גם רוצה גם איזשהו מימד של זיכרון, מה קרה בפריימים הקודמים, אז כמובן שאפשר לשלב את זה. זה משהו שהוספנו ב-19A. 19B, הוספנו את הארכיטקטורות, את האפשרות לפתח ארכיטקטורות מתקדמות, כמו גאנים, רשתות סיאמיות, attention, variation על auto-encoder, אז זה בעזרת פקודות כמו DLRA, DL Network ששווה להכיר, יש לכם גם אפשרות לעזר ביכולות automatic differentiation שלנו, זאת אומרת, אתם לא צריכים לחשב באופן ידני את הנגזרות, אם אתם מגדירים עכשיו שכבות מתקדמות, אלא הכלי שלנו יודע להעריך בצורה נומרת את הגרדיאנטים, תמיכה ב-shared weights, לולאות אימון מותאמות אישית, בגרסה הקודמת באמת כל מי שמפתח רשתות יותר מתקדמות, מקבל מענה החל מהגרסה הקודמת, ובגרסה הנוכחית, הנה מה התחדש ב-20A, אז זה פוסט ששוחרר לפני, בעצם אתמול, שלשום, שחררתי את הפוסט הזה, על מה חדש ב-20A בתחום הדיפ לרנינג, אז דיברנו גם בוובינר פה על, מה, על הממשק לניהול ניסויים, וראינו את היכולות החדשות בממשק של בניית רשתות, ויש עוד הרבה חידושים בכלים של התיוג, בעיקר בהקשר של התיוג אותות, ואמרתי שהכנסנו את ה-SSD, ויש עוד הרבה הרבה יכולות חדשות, כולל תיוג של Point Clouds מליידר, שווה לקרוא, זה דברים שנכנסו ב-20A, באמת כמות עצומה של חידושים, פה התפרסתי כבר על 4 שקפים ועוד הקטנתי את הפונט. לגבי יכולות עתידיות, אנחנו עובדים מאוד חזק, גם בשנה הזאת, כדי לשפר את יכולות הדיפ לרנינג שלנו, ותמיד מומלץ לעבוד עם הגרסה הכי עדכנית, בעוד כמה שבועות אנחנו עומדים להוציא כלי שיאפשר לייצר קוד HDL ל-FPGA מרשתות, אנחנו עובדים עכשיו על מסקר CNN, תיוג של 3D Images, Big Images, LiDAR, יצירת קוד מתוך Custom Layers, תהיה לכם אפשרות לעשות Deep Learning בסימולינק, כולל יצירת קוד, אנחנו עובדים על Workflow ל-Deep Learning גם על מידע וידאו, זאת אומרת וידאו סמריזיישן וכולי. אז שווה לעקוב, עומדים להיות הרבה שדרוגים בקרוב. לא סתם חברת גרטנר, שזו חברה שמנתחת את השוק בצורה אובייקטיבית, היא לא מקבלת כסף מסיסטמטיקס או ממטוורקס, היא מקבלת כסף מ-15,000 ארגונים שהיא מייעצת להם ברחבי העולם. גרטנר לפני חודשיים הוציאה את הדוח שלה, לתחום הדאטה סיינס ומשין לרנינג, ומקמה את מטוורקס כלידר בתחום הזה, שזה כבוד מאוד גדול בשבילנו, ואנחנו מאוד גאים ושמחים לראות שמעריכים את היכולות שלנו, בעצם רואים בנו כבנצ'מרק לסטנדרטים גבוהים, אנחנו נותנים מענה לרוב התעשיות, הטריטוריות והתחומים של ה... בתוך הנושא הזה של דיפ לרנינג, כן, גם אותות, גם תמונות, והמשתמשים מספרים על התמיכה הנהדרת שהם מקבלים מאיתנו וממשתמשים אחרים, ובעצם זו סביבה אחת, הם אומרים שבה אפשר לעשות הכל, טרנספר לרנינג, ריינפורסמנט לרנינג, הכל, כולל יצירת קוד. אם מה שראיתם היום מעניין אתכם, אז אתם יכולים לקבל מידע נוסף באתר של... של MatWorks, יש את העמוד של ה-Deep Learning in MATLAB, וגם אתם מוזמנים לנסות בעצמכם, hands-on, חינמי, לא מצריך מכם שום רישיון של MATLAB, שום שקל ושום התחייבות, אתם נכנסים ל-MATLAB Academy.matworks.com, ואתם יכולים להפעיל את ה-Deep Learning on-ramp, מצריך מכם בדיוק תהליך הרשמה של חצי דקה, שם משתמש וסיסמה, ואז אתם יכולים להתנסות, מקבלים סרטונים שמסבירים לכם, ואז נותנים לכם משימות, נפתח לכם ממשק מטלאבי דרך הדפדפן, שאתם מקלידים בו את הפקודות, ממש כאילו שאתם מותקן לכם מטלאב על המחשב, אם לא מותקן לכם, והאונרמפ הזה מדריך אתכם, מסביר לכם, מתקן אתכם, עד שאתם מצליחים ועוברים לשלב הבא, אפשר לעשות את זה בשלבים, לא חייבים לעשות את הכל ביום אחד, אבל בגדול זה אמור לקחת כשעתיים.
כל האונרמפ הזה, והוא מאוד מומלץ למי שרוצה להתחיל קצת ללכלך את הידיים ולעשות דיפ לרנינג בעצמו, ולא רק לראות אותי מציג. עוד מידע, אז כאמור זה הקישור לבלוג, מכאן תוכלו להוריד את הקבצים שבהם השתמשתי, כאן מהחלק הראשון, מהקישור הראשון. אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הלינקדאין שלנו, MATLAB & Simulink Users in Israel. אתם מוזמנים להירשם ולהצטרף אלינו בוובינר הבאים, שככה אם נעבור על הרשימה, אז בחמישי לחמישי יש וובינר בנושא אימון בעצם של רשתות, שזה קצת מה שעשינו, עשינו הרבה מזה היום, אבל נמשיך בוובינר הזה, איך אני מאמן רשת מאפס, איך אני עושה טרנספר לרנינג וכו'. ב-14 במאי זה באמת דברים חדשים לחלוטין, שלא הדגמנו היום, כל הנושא של הדטקציה ולייבלינג, גם ברמת הפיקסל וגם ברמת הבאונדינג בוקס. ב-21 במאי זה הוובינר של הרגרשן, ב-26 במאי יש את הוובינר על לייבלינג של סיגנלים ואודיו. עוד דברים ששווה להקשיר בהקשר, ששווה להזכיר בהקשר הזה, יש וובינר על משין לרנינג ב-12 במאי, ומי שמתעניין ונמצא כאן בגלל שהוא כנראה בתחום של הקומפיוטר ויז'ן, אז אתם יכולים כבר עכשיו לראות הקלטה של הוובינר של מה חדש במטלה בגרסאות האחרונות, בתחום העיבוד תמונה והראייה המוחשבת, לא קשור לדיפ לרנינג, מה חדש, פיצ'רים, טיפים, טריקים, זה כבר מוקלט ואתם יכולים לצפות בו דרך העמוד שדרכו נרשמתם גם לוובינר הזה. עוד משהו ששווה להכיר זה System Objects, על זה יש וובינר ב-24 במאי, ויש עוד הרבה וובינרים אחרים, אתם מוזמנים להסתכל בקישור הזה, כאן. קורס של דיפ לרנינג, קורס של יום שלם, מתוכנן ל-20 במאי, נקווה שיתאפשר להעביר אותו במרכז הדרכה שלנו כבר עד אז, וכמובן שאנחנו עומדים לרשותכם במוקד התמיכה שלנו והמחירות, בטלפון 03-766-0111, ודרך האתר גם אפשר לפתוח קריאות. קריאות שירות, אפשר לפתוח דרך האתר למי שנמצא תחת חוזה שירות. אז תודה לכם שהצטרפתם לוובינר, ואני מאחל לכולם בריאות וחזרה מהירה לשגרה.